הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו ספורט. בקיצור. שלום לכם, אהלן פרימו. אהלן, ערב טוב. הפועל תל אביב נשים בדקות אלה מתחיל בוולפסון הדיון המשמעתי של 4 שחקניות. אחת מהן היא קרין סנדל, יושבת ראש ארגון השחקניות, שבמשחק ליגה מול... השחקנים והשחקניות, זה ביחד. זה כן. הגברים והנשים כן, ביחד. כן. באמת החליטה שהיא צריכה ללכת לחתונה באמצע היא וחברותיה, שהיא צריכה ללכת לחתונה באמצע המשחק פרטי כזאת. מה, אתה מי 5:30 לא מפסיק להוריד את החיוך? לא, זה עוד לא היה, זה עוד לא היה דבר כזה. אני תכף אענה לך, תסיים. זה עוד לא היה דבר כזה. בכל מקרה, עכשיו מתחיל הדיון, אגב, התהנה העיקרית של הבנות באירוע הזה, שהן קיבלו אישור. נו, אז תקשיב, אנחנו לפעמים שאנחנו מדברים בתוכנית הזאת, בגלל ששנינו גדלנו בגבעתיים והתמנו בגוף שלנו את המילה פרטי, אז לפעמים אנחנו זורקים את המילה הזאת על כל מיני אירועים. רוני, זה אפילו אני לא קורא לזה פרטי. הפרטי, אתה רוצה לקחת משהו שמצחיק אותך, ואתה לא מפסיק לצחוק, ואתה לא מפסיק לצחוק מ5:30, רגע, ואני רוצה להגיד לך משהו. קודם כל, לגבי קרין סנדל, איך היא מעזה בכלל עד היום להמשיך להיות יושבת ראש ארגון השחקנים והשחקניות, באותו יום היא הייתה צריכה להתפטר, אין דבר יותר חמור מזה. אני אענה לך בכל זה, בכל פעם שאני מתייחס לפוליטיקה דרק, בחרו בה. אני לא יודע אם בחרו בה בגלל פוליטיקה. לא, בחרו בה. כן, אבל זאת אומרת, בא השחקן. ואני רוצה להגיד לך משהו ממש קטן. אתה בוודאי מכיר את אושרת עיני, נכון? אושרת עיני הייתה קפטן נבחרת ישראל, קפטנית הפועל תל אביב, שחקנית נהדרת. ואני את אושרת הכרתי ב-2010, שהיא באה להיות הפרשנית שלי בשירים ושערים, בקדנציה השנייה של שירים ושערים. וגיליתי כאן בחורה שעושה את הכל מהכל ש... יקחו סוף סוף את ליגת הנשים ואת כדורגל הנשים צעד אחד קדימה. ובאמת היא התאבדה על זה. ואני עזרתי לה, אלינו אותה לשידורים, הכל. שאני מגיע ל-2024, את ההתחלה שלו, מה שהייתה לי עם אושרת עיני, ואני רואה לאן הגענו רוני, אז אתה אומר רוני, לסגור את הקבוצה. ואני אומר לך בשום אופן לא. אני פונה כאן מה שנקרא... ספרה לא יסגור את הקבוצה. בקריאה נרגשת למשפחת ספרה, זה לא בשבילכם. לא, אז אני אומר... רגע. לא בשביל זה נכנסתם למעורבות בכדורגל הישראלי. תיפטרו מהאירוע. לא, אז אני אומר, אז אני אמרתי לך, קוראים מקרים במקומות עבודה, אז לא סוגרים את המקום עבודה. אם המקום לא בריא, סוגרים, כי המחלה תחמיר. אז מי שגרם למקום הלא בריא, זה 3 שחקניות, זאת קרין סנדל ביניהם, המאמן כמובן, שנתן להם את האישור. אני לא יודע מה נתן להם אישור, הם טעונות. כן, לטעתם, וגם אני שמעתי שהוא הלך למאמן השני של חדרה, ואמר לו, תרחם עלינו, זה גם היה. אתה שמעת פעם דבר כזה? בקיצר, אז אני פונה לאדון ספרה, לא לסגור את הקבוצה, מי שבסיומו של דבר אתם קובעים שהוא אשם, שלא יהיה יותר בהפועל תל אביב. נחכה ונראה. טוב, בוא נדבר על הנבחרת הלאומית שלנו, שבאמת מחצית שנייה התגלתה כפרטיה, בלי ביתה אחת, בלי כדור. אתה רואה, כאן זה לא פרטיה, כי שיחקת נגד בלגיה. שיחקתי נגד בלגיה, אבל אני לא יכול ככה להתרפס ולשמוע... שמרוצים, המחצית הראשונה, ואתה נותן להם ציונים, כאילו הם השיגו את המגיעה. אתה מקשיב לכל מילה שאומר רן בן שמעון? ברור, הוא מאמן, לאומי. 4 שנים אני אוכל את השטויות האלה. 4 שנים אני אוכל את השטויות האלה שהוא מביא, שהוא ראה דברים טובים, והוא ראה זה... קודם כל, גם אתה ואני ראינו במחצית הראשונה דברים טובים. לא. במחצית הראשונה? לא. קודם כל יצאנו ב-1-1 במחצית הראשונה. יצאנו ב-1-1. ולא היה חסר לעוד שנייה גנדלמן דופק לי את ה-2-1. וגם לא היה חסר 4-1 עם הפנדל. נכון, אבל אני מסתכל עליו. תמיד זה לא היה חסר. אבל תקשיב, רוני, שאתה משחק... אם היינו... מספיק עם הרמאות. לא, אני אגיד לך משהו. מספיק עם הרמאות. אני רוצה לענות לך, גם אמרת לגבי ציונים, ואתה צריך לשכלל לגד מי אתה משחק. כשאתה משחק נגד דבריין, אתה לא משחק נגד סן מרינו. אני אומר, נבחרת ישראל... תכף דבר על זה. יפה, אני אומר, נבחרת ישראל, יש לנו איטליה, צרפת, בלגיה, זה לא הליגה שלנו. לכן צריך... אז אל תגיד שראית דברים טובים. ראיתי במחצית הראשונה, נגד בלגיה, נגד דבריין, אחד הטובים בעולם. אבו פני למשל, מאוד מצא חן בעיניי, גם אוקיי, בעיניך. בסדר. אז טוב, הנבחרת הצעירה, סוף כל סוף השיגה ניצחון. נראית רע מאוד. אסטוניה, ראיתי אותה, ואם אני מתייחס לצעירה כאל בית החרושת של בעלי מלאכה שצריכים להגיע לנבחרת הבוגרת, ואני מתייחס נגיד לסתיו למקין, בלם שגם חתם מכבי תל אביב,
וצריך יום אחד להיות בבוגרת. וחייבים בלמים בישראל. אני לא יודע אם זה זה. תן לי משפט ונתקדם. משפט אחד, הנבחרת, מהמשחקים האלה, רוני, תוציא רק טוב, כי כשאתה משחק נגד שלוש נבחרות הרבה יותר טובות, גם אם אתה תקבל כל משחק 3-4-0, אתה תקבל טוב, לדעתי, בוא נזרום עם רן בן שמעון, כי המטרה היא... ברור, יש לנו 4 שנים. יורו 2028. יש לנו 4... תהיה סבלני ושנהיה בריאים, ושתהיה לנו מדינה עד אז. יש לנו 4 שנים איתו, זה סטנדאפ שהופך באמצע לסינדאון טראג'די. סבבה. יאללה. אורחים מופיקים, שר פלסר ושני רומנו, אחראי לשידור ברדיו 103, בני שאולסקי בצפון 104.5, אלי פרג'ון, האורחים בדיגיטל, גיא רביב, אליעזר בן יהודה ואיתי ניקסון, אנחנו משודרים בכל המדיה, גם באפליקציית חמל, שידור ישיר בפיד ספורט, אנחנו פה צריכים עם נדב צציפר, ידיעות אחרונות ויינט, אהלן, ערב טוב. אהלן, רימו, איזה חמוד אתה, סלחן כזה, נחמד עם הנבחרת. כן, כן. אני מסביר לו. הוא מסביר לי. שיחקנו נגד בלגיה. כן, שיחקנו, שאתה משחק... אתה יודע, אנחנו בספורט, פרימו, אם היינו חושבים ככה בכל ענף, אז לא היינו מגיעים לשום מקום, גם לא בג'ודו, גם לא בשחייה, גם לא בהתאמנות וגם לא בדייק. לא, לא, אני לא חושב ככה, כי משום שאנחנו מגיעים לאולימפיאדה, ואתה וקופמן מכירים את הספורטאים האולימפיים שיש לנו הרבה יותר טוב ממני, אתה ראית שבמקצועות מסוימים אנחנו מהטובים בעולם. שאני ישראל, אני בא לשחק נגד בלגיה, זה לא אותה ליגה, חבר'ה, אתם צריכים להבין את זה. אז מה אתה מציע? די כבר, די, די. לא, אני אמרתי לו במשפט האחרון. לא, אני אומר, מה אתה מציע? כי אם תראה, הרי רן בן שמעון היה מראש מאמן בריאת מחדל, ולשמוע אותו בסיום משחק, עזוב, אמרתי... אני מעודד, אני אמרתי לו... כל הכבוד לשחקנים, זה להסתלבט עלינו. לא, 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 אני אמרתי לקופמן, אל תקשיב למאמן, אף פעם, אני גם לא מקשיב למאמנים אחרי משחק בליגת העל, אני אף פעם לא מאמין להם. אבל רגע, רבש הוא לא עוד מאמן. רבש הוא בוגר האקדמיה. אבל הוא לא מדבר אליך, הוא מדבר לשחקנים שלו שהוא מרוצה. הוא מדבר אליי. ברגע שהוא מדבר במיקרופון של... אבל הכוונה שלו לשחקנים שלו. של הדר, לא. הוא מדבר לציבור ומעביר עליהם קטע, איזה סוג של עוקץ. ובאמת, הוא אחד, בוא נאמר, הבוגר המצטיין באקדמיה של אברהם גרנט. ייתכן שהתלמיד גם עולה על רבו. לא, לא, לחמן ובן שמעון לא עלו עליו. רגע, בהפעלת הבלנדר, לא, לא, אברהם בסיאו הגיע לחמש מהירויות בבנג'ימיקס, רבש כבר בשואף ודו ספרתי. אז אני רק אסיים את מה ש... והוא נגע בנקודה מאוד מאוד טובה, אומר מה לעשות. אז אני חושב, ואמרתי את זה קופמן במשפט האחרון שהיית על הקו, אנחנו צריכים לקחת את הטוב מהמשחקים האלה נגד שלוש יריבות הרבה יותר טובות. אל תחזור לי על זה, אל תחזור לי על זה. זאת השאלה שלי לצנצי, והשאלה שלי אליך. אם המטרה שלנו היא לא לזכות בליגת האומות, שנינו יודעים מזה, אני חושב שהמשחקים האלה רק יעזרו לנו צנצי, ובוא נחכה, אם אנחנו נשפוט אותו נגד שלוש הרבה יותר טובות מאיתנו, אז אנחנו לא נהנה מהנבחרת בכלל, צנצי. פרימו, קודם כל, אני אחר כמה דברים. קודם כל, אתה יודע, הניסיון לבוא להגיד שחקנו נגד בלגיה, אז ישראל, עם אלי גוטמן אפילו, בסדר? שיחקה עם בלגיה, וזה נגמר 0-1. אפילו כפריסין של רן בן שמעון שיחקה נגד בלגיה, זה נגמר 0-2. בוא, אתה יודע, עכשיו כאילו משחקים, כאילו אנחנו הפכנו להיות איזה, לא יודע, איזה אנדורה או ליכטנשטיין. בוא, בסופו של דבר, נבחרת ישראל, נבחרת עוד פעם, לא טופ קליבר באירופה, אבל דרג 3-4 באירופה. צריכה לדעת להתמודד עכשיו, מה שהיה במחצית השנייה, זה היה באמת, אני מחפר. שערוריה, הנה, אני אומר לך שערוריה, שערוריה איך שיצאנו מחדר הלבשה, כי הם עשו לנו את זה בשבע דקות. לא תגיד כל ה-45. מנור סולומון, לא יודע בכלל מה התפקיד שלו, אוסקר גלוך, אתה יודע, לא יודע איפה, מה התפקיד שלו, חלילי מסכן, שם אותו לרוץ מפה לפה לפה, שמה, זה היה נראה כאילו נבחרת שלא קשורה לכלום. ואז אתה שומע בסוף, אנחנו מעודדים, מעודדים, אנחנו נתפתח. תגיד לי, מה, אני לא יודע, אנחנו פעם ראשונה צריכים כדורגל, אנחנו פעם ראשונה, מה, אנחנו הגענו, תשמע, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל תל אביב, שיחקו בליגת האלופות, נתנו, אתה יודע, איזשהו פייט גם נגד הקבוצות הגדולות, לא ניצחו, כן ניצחו, אבל נתנו את הפייט, בוא, בוא, 3-1 זה, לבוא להגיד, אם גנדלמן כובש, אם היה פנדל, אם לא, לא זה, מי, לא, לא, בוא, התוצאה האמיתית זה 7-2. איפה החמצת פנדל של אופונדי? אני אומר 8-2, אבל מה שאמרתי לו, שהפרדתי לגמרי את המחצית הראשונה מהשנייה. הוא פרימו כדורגל אצלו זה 45. רגע, ממש לא. לא, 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 אני לא מפריד, שלא תבין, שלא תבין, אני רק אומר, כמו שאתה אמרת, חצי ראשון לא רע בכלל, חצי ראשני, אני אומר, מתחת לקטסטרופה, זה מה שאני אומר. טוב, טוב, טוב. אבל בשורה
התחתונה קטסטרופה. כן, הוא נתן להם ציונים של מאחר, אבל לא משנה, עזוב, זה מת. כמה פעמים אני מסביר לך שאם אני נותן לשחקן... יכול להסביר, מה אתה? ציון נגד דה בריינה, זה לא נגד סן מרינו. אתה משכלל הכל. ברור. למה אתה משכלל? אם הוא טוב, הוא טוב. אם הוא לא טוב, הוא לא טוב. לא, אף אחד לא טוב. לא. אם שחקן לא טוב נגד דה בריינה, זה לא שהוא לא טוב נגד סן מרינו. ברור. אם הוא לא טוב נגד דה בריינה, אם הוא שחקן, אתה יודע, לא כזה טוב. ויכוח הקר, עזוב אותך, נו, מה עם הציונים מהבית? די. בוא נדבר רגע על לכתו של גדעון עוד, זכרו לברכה. הלך לעולמו אתמול בגיל 90, באמת איש שהיה ספורטאי בכל רמה, היה גם מורה לחינוך גופני, עד פציעתו בתאונת קטנוע. נחמיה בן אברהם הביא אותו לרשת השידור עם חתימת הקול המדהימה שלו. שלט בכל סוגי הספורט, באמת היה איש מלא ידע, שדר רדיו מדהים, לא רק בספורט, גם בהגשת מוזיקה קלאסית, גם במשדרים אחרים. עבד עד גיל מאוחר מאוד, עד שכל ישראל עבר לתאגיד. בפנסיה הוא הגיש תוכניות מוזיקה. ובאמת היה איש עם הרבה מאוד ידע. אז הזווית שלך, צנצי, אחר כך אני הולך לפרימו שעבד איתו. תראה, אני אגיד לך משהו. קודם כל קטונתי, כי שניכם פרימו בטח עבד איתו בשירים ושערים, אבל גם אני עבד איתו בכל ישראל. הוא הביא, גדעון הביא את פרימו לשירים ושערים. אז זהו, אז אני אומר, פרימו זכה לעבוד איתו. אני זכיתי לשמוע את הקול שלו מילדות שירים ושערים, אתה יודע, בתור נער, בתור חייל, לעצום את העיניים, לחשוב על מה קורה במגרשים, כי לא היו שידורים אז, הכל היה רדיופוני, הכל הרדיופוני שלו, היכולות שלו, הידע שלו הרחב, וכמו שפרימו אומר, אני אפילו שמעתי אותו, הוא מגיש את כל הקטע של המוזיקה הקלאסית וכל הדברים האלו. הוא היה תותח בתחום. כן. גם הוא וגם גם מייק ארנון, זכרו לברכה, שהיה עורך... עורך בעיתון הארץ, גם הוא היה משוגע למוזיקה קלאסית ושלט בזה וברמות שבאמת התבאשתי להיות בחדר. תראה, אני אומר בכלל, תראה כמה גדולים לצערנו הולכו מאיתנו, מאיר איינשטיין הענק וגדעון עוד וכל ה... ונחמיה בן אברהם ועמי פסטל, לא סתם קראו לזה כל ישראל, אלא היה קולות של המדינה. זה חד משמעית. אז אני רוצה להגיד... אתה עבדת איתו, אני רק זכיתי לשמוע אותו. עבדתי איתו 20 שנה, ואני רוצה להגיד לכם ככה. קודם כל, בגלל שהזכרת את נחמיה בן אברהם, שהביא את גדעון עוד, אז הרבה אנשים לא יודעים שמי שהביא את מאיר איינשטיין עליו השלום לרדיו, זה היה גדעון עוד. כי מאיר למד באנגליה, הוא התחיל עם... גם גדעון למד באנגליה. כן. הוא לא עשה שם תואר כמו מאיר, אבל הוא למד... מאיר היה עולה לטלפון לעשות כתבות, משם, מאנגליה. אגב, גדעון... הביא את שערים, שירים ושערים. מאיטליה. אז זה לזכותו, הביא את מאיר איינשטיין, הביא את שירים ושערים מאיטליה, שהוא בא פעם ראשונה לנחמיה בן אברהם, נחמיה לא ידע מי נגד מי, איך עושים דבר כזה, ולהגיד לכם ככה, קודם כל שירים ושערים, אז כמו שצנצי אמר, זה הטרנזיסטור הקטן, שאז לא היו שידורי טלוויזיה, אבל יותר מזה, לא סתם אני אמרתי, גדול שדרי הכדורסל בכל הזמנים, בדבר הקטן הזה, גדעון עוד, אליפויות אירופה של נבחרות ישראל, כולל המשחק מול ברית המועצות ויוגוסלביה באליפות אירופה שהיינו מקום שני, כולל כל הגדולים של מכבי תל אביב בימי חמישי, גדעון בטרנזיסטור הקטן הזה הכניס מדינה שלמה לתוך הקופסה הקטנה הזאת שנקראת טרנזיסטור, שדר מעולה, מקצוען מעולה, מנחה שירים ושערים יחד עם ייבדל לחיים ארוכים דני דבורין ועמי פסטל, ולסיום אני אגיד לך, יום אחד הוא הכניס אותי לחדר הקטן שלו בלאונרדו דה וינצ'י רוני, בטח גם אתה היית שם, ומאוד התרגש להראות לי מחמאה מיצחק רבין ששלח לו, שכתב לו, אני נהנה מהשידורים שלך, בימי שישי אחר הצהריים, היה לו מוזיקה קלאסית ברשת א', ויצחק רבין עליו השלום שהיה ראש ממשלה, שלח לו מכתב מחמאה על הצגת המוזיקה הזאת. כן, נזכיר גם שגדעון סיקר חמש אולימפיאדות. צנצי, המון תודה. תודה, חברים. אורי אוזן, ספורט אחת, אהלן, ערב טוב. היי חברים, ערב טוב. אני רוצה לדבר איתך לפני באמת הנבחרת הלאומית, גם על הנבחרת הצעירה. אתמול ראינו אותה נגד אסטוניה, ניצחון של 1-0 שער מפנדל. נכון. לא מצאתי שם באמת, ונורא נורא השתדלתי, הזדמנות להתלהב. לא, ממש לא להתלהב, זה הקמפיין הכי חלש של נבחרת הצעירה
שאני זוכר לפחות, ובטח בעשורים האחרונים, מאכזב מאוד, גם אם ניקח בחשבון שחלק גדול מהשחקנים שחקים בבוגרת, האכזבה עם... כמובן מהתוצאות, אבל בעיקר מהיכולת. השאלה אם זה תירוץ, כי גיא לוזון בשיחות שלי אומר, לא מזכירים שלקחו לי את השחקנים הכי טובים לבוגרת. אז מה? הוא עדיין היה צריך הרבה יותר מזה, ואני אגיד משהו על גיא לוזון, אתה יודע שקיבל המון מחמאות על היורו, ובצדק, גיא לוזון המאזן שלו, דרך אגב, בנבחרת, זה הניצחון השלישי שלו. מתוך 20 משחקים. 21, ספר. 21 כבר, כן. 21, כן. הניצחון השני זה אסטוניה וסן מרינו, כמובן הניצחון הוא על צ'כיה, ביורו עצמו. ליורו על הדרך פנדלים עם אירלנד, שוב לא מזה חלילה וחס, שוב הכל בסדר, אבל קמפיין רע מאוד שלו, שאני חושב שצריך לחשוב על יש לו חוזה לעוד שנה. אני חושב שנבחרת הצעירה של ישראל לא צריכה להיראות ככה, היא לא צריכה להפסיד כל המשחקים, יש לי סיבות מקלות. לקחו לו שחקנים לבוגרת, אבל זה קורה בכל נבחרת, אצלנו זה יותר קשה. מה אתה אומר, שמעכשיו שהם יחזרו לארץ? לא, עכשיו לא, פתאום, מה פתאום, מסיימים את הטורניר, מסיימים את הקמפיין, עושים חושבים, אני חושב שהגיע הזמן של אופיר חיים לעשות את הקידום שלו עם השחקנים שהוא גידל, לעלות לנבחרת היותר בוגרת ולאמן אותה. זה יקרה רק עוד שנה הבא. עוד שנה, בקיץ הבא. זה גמור, שם בטורניר הבא, עוד פעם, אין מה למהר, בעניין נבחרות, זה לא קבוצה שם. לא, לכן אמרתי לך שעד קיץ 25 הוא יישאר, אף אחד לא יפטר אותו. כן, אבל אני חושב שלא צריך לפטר קודם כל, אני חושב שהטורניר הזה צריך להסתיים. אני מקווה שגם הנבחרת של גיא תשיג כמה ניצחונות, גם בשבילו ברמה האישית שיסיים עם טעם טוב, מגיע לו, בכל זאת עשה הישג מדהים ביורו, וגם בשביל השחקנים שהתקדמו. אני חושב שאתה רואה את ההרכב, זה הרכב שמציג הרבה פחות ממה שאנחנו, מה שהוא אמור להציג, אנחנו מכירים את השחקנים, אבל זה טורניר, אתה יודע, מאכזב, מאוד, עוד יותר קשה לשחק מחוץ לישראל, אתה יודע, בסיטואציה הזאת, לשחקנים של נבחרת צעירה, עדיין זה לא תירוץ. הנבחרת היא הרבה יותר טובה, כן. מסך חלקיה ומה שהיא מראה למגרש. בואו נלך באמת לנבחרת הלאומית, אחרי 1-3 לבלגיה. אתה חוזר בך מהקטע של 2028, או שאתה עדיין אופטימי ואומר, אני שותף לקמפיין העונה של פרימו? חד משמעית, אני חושב שכל הכיוון שלנו צריך להיות לקמפיין 2028. אני לא חוזר בי בכלל מזה שאני אומר שאין לנו שום סיכוי להביא למונדיאל. אתה אומר שבאמצעות תוכנת AI נגדל בלמים. קודם כל, אני חושב שאבא, אני מקווה מאוד שיהיה לנו, יהיו לנו חורים בסגל. תראה, אנחנו ראינו עכשיו את גיאורגיה, במקרה ניצחה את צ'כיה 4-1, יש לה בלם קשיה, הוא בן 36. גם הם לא גידלו בלמים, אבל יש להם את חביסה, ויש להם את מיקאוטאדזה, ויש להם שוער גדול, ועם זה הם עשו שמינית גמר יורו, ודור הזהב שלהם באמת, שהגיע גם לרבע גמר יורו צעירות, עושה את, אתה יודע, את ההתקדמות שלו גם ברמת הנבחרת הבוגרת. אני חושב שגם לנו יש, כבר צחליה שלנו זה אוסקר גלוך. אני מתפלל כל יום שמנור יהיה קשיר וירוץ שנה-שנתיים, ואתה תראה שהוא גם יחזור לפרמייר ליג, יחד עם השוערים הטובים שיש לנו. אז נכון, יהיה לנו עמדות שאנחנו נהיה פחות טובים, מה לעשות? יש לנו שוער, אתה מדבר על השוערים הטובים. אתה אומר, השוערים טובים, אז דניאל פרץ לא משחק, גם היה פצוע. אבל פצוע, אומרי גלזר. לא, אבל גם לפני זה הוא לא שיחק, שהוא היה קשיר והכל, לא שיחק כל העונה. כל הכבוד הוא בביירן מינכן, בוא. רגע, שנייה. הוא יכול להיות. אבל הוא לא השוער הראשון. אז אני אומר עוד פעם, אני תומך במה שהוא עושה, אבל שוב, מבחינת רמת הציפיות, אין לשוער קטע שהוא באמת בלי לשחק, אני לא יודע כמה זמן. עד הקמפיין 2028, זאת אומרת, עד עונת 2027 הוא ישחק. אני אומר לשניכם, ועומרי גלזר הוא גם שוער מצוין, ואתה תראה... נכון, הוא פצוע כבר כמה חודשים. אורי, אני אומר... הוא פצוע כמה חודשים כבר. אני אומר לשניכם משפט. אני אומר לשניכם משפט. האחרון שצריך לדבר עליו זה שוער לנבחרת. מאוד אהבתי, ג'רפי, קודם כל, סימן את המצב. הוא לא טעה. אני עוד פעם אומר, אבל משה, יש לנו שני שוערים ליגיונרים שעד אז ישחקו, אני על הפינה הזאת אנחנו לא צריכים להיות מודאגים בכלל. איך אנחנו מביאים אתה, אני מבין שלא התלהבת מה-AI שלי לבלמים, מה אתה רוצה לעשות? אנחנו, אני אותו אומר, יש לנו עוד שנתיים, אני מקווה שלמקין יעשה דברים טובים במכבי תל אביב, אני מקווה גם שרז שלמה ימשיך את ההתקדמות הנהדרת שלו תחת לזטיץ'. הוא כרגע בפיגור של שתי שניות, אחרי כל חלוץ אירופי, כמה הוא יקצר? האם אתה חושב, אורי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, נתקדם קדימה, אני חייב לשאול אותך שאלה. הגנה, יש לנו בעיה, לא אצל רן בן שמעון, עשור אחורה, אם לא יותר.
קישור והתקפה, יש לנו בסדר, עכשיו ישבתי עם, ישבתי עם קופמן בחוץ, נקפתי לו בשמות, אז הוא אומר לי, הם משחקים בקושי בליץ, חלק בבלגיה, חליילי בקושי משחק, אבו פאני, אני שואל, האם הליגיונרים שתמיד אמרנו, בואו סוף סוף שיהיה לנו ליגיונרים תותחים, האם הם יביאו אותנו ליורו 2028? ואני חושב, אני מאמין מאוד מאוד שכן, אני אמרתי לך, אני מאוד מאמין בזה, אני חושב שאנחנו כן נגיע, אבל אתה יודע, אנחנו נצטרך עדיין לקוות שמנור לא ייפצע, כי הוא מאוד חשוב, שאוסקר יעשה את ההתקדמות שכולם, אתה יודע, הוא היום השחקן עם השום בשוק הכי גדול בזלצבורג, יש לנו מבחינת מבחינה התקפית, יש לנו פוטנציאל יוצא מן הכלל, אני יכול להגיד לך ששידרתי את איטליה, של ספלטי מול צרפת, אתה עובר שחקן שחקן, הרי ברור לכולם שנבחרת... נבחרת צרפת, נבחרת הרבה יותר איכותית. איטליה עם שלושה בלמים, שחקני התקפה יחסית אלמוניים, ויסה לצרפת בית ספר. אז הדברים האלה יכולים לקרות. אנחנו הולכים עכשיו למשחק מאוד מאוד קשה, אבל לכל, שוב, לכל נבחרת יש חורים בסגל. אנחנו לא נתחרה עם איטליה על עלייה. אנחנו נמצא אצל חורים. לא, ממש לא. ליגת האומות, הקמפיין הזה, אין לנו, אתה יודע, יותר מדי... גם בקמפיין הבא אנחנו מגיעים בדרג רביעי, רבותיי, בדרג רביעי להגרלה. זה לא משנה, רון, אני עוד פעם אומר, אנחנו נבחרת שכל הישג, אם היא תעפיל אי פעם, זה יהיה סנסציה אדירה, ולא משנה מי השחקנים. אבל כן אני חושב שהדור הזה הוא דור מספיק טוב. אם נתייחס למשחק הקרוב מול איטליה, אתה תראה את איטליה הנוכחית, שגם היא עוברת משבר די גדול, כמובן בסטארטים שלה, לא עלתה לשני טורנירי מונדיאל. ראיתי אותה באמת בצרפת. היא אף היה משני, היא לא עלתה שני מונדיאלים אחרונים, בשביל האיטלקים זה יותר גרוע בשביל להיות אצלנו 50 שנה. ברור. והם עכשיו נראו נהדר אצל ספלטי. שוב, בלי שמות גדולים בהתקפה. כן עם טונלי בקישור, עם בלמים כמו בסטוני וקליפיורי, טוב, זה כבר, יהיה קשה מאוד מול איטליה, אני חושב דרך אגב, אפרופו איטליה, שזה משחק הרבה יותר מורכב מבלגיה, הם באים הרבה יותר מוכנים ומאומנים מאשר הבלגים. גם הערבוב של רבש יהיה שונה. קופמן לא יאהב את זה, אורי, אני הולך איתך, אנחנו ביורו 2028. מה זה, ברור. משה, אנחנו נתעקד, מה שאנו להפסיד? נכון. אבל אנחנו מקווים שהחבר'ה יהיו בריאים, בסדר. אני מקווה להיות פה ב-28, להגיד לכם כמה תמשיכו לרמות. אומרים את זה גם בהקשרים אחרים, התקווה מתה האחרונה. ברור. על הכיפה. מקוות שהכל יהיה בסדר. אורי, תודה. להתראות. שלמה וייס, וואלה, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. הם הביאו כבר את הכסף, אייק אתונה? לא יודע אם הביאו, אבל כמעט בוודאות פיירו. כן, כן, הבנתי שזה כבר... שמע, אני חייב להגיד לך, שלמה, זאת בומבה שאף אחד במכבי חיפה, בטח לא ברק בחר, אנשים לא מבינים כמה ברק בחר בימים האחרונים עובד קשה לחזק, ובא לו פתאום אייקי אתונה משום מקום. תשמע, אני אומר לך, לקבוצת כדורגל ולמאמן שלה, זאת מכה... אני יותר חריף ממך, פרימו. אני חושב שזו התנהלות בושה של מכבי חיפה. למה? לאיזה כיוון אתה לוקח את זה שזה בושה? לא יכול להיות שבסוף אוגוסט מכבי חיפה בונה את עצמה מחדש. אבל תשאי, הגיע, רגע. לא משנה התירוצים. שלמה, זה לא תירוצים, יש מציאות, הוא בינואר. יכול לנהל מסע ומתן. אז וייס אומר... הוא לא יכול בינואר לנהל מסע ומתן. זה לא נכון, יש אופציה. כי יש אופציה למכבי חיפה. יש אופציה, אבל הוא יכול לנהל מצידו. הוא לא יכול. אם מכבי חיפה מממשת, אין לו. גם אם היא לא מממשת, תעצור לו עד מאי ברגע שיש אופציה. אבל למה למכבי חיפה לממש את האופציה? תסביר לי, אני לא מבין. לא, אסור לאף קבוצה לממש אופציה. לא, אסור לו לנהל מסע ומתן, כי למכבי חיפה יש אופציה. זה לא שהוא הופך שחקן חופשי ויכול בינואר. זה מה שאני אומר. הוא יכול רק ממאי. לנהל מסע לא, ומתן. לא, אני חושב שהוא באמת לא יחכה עד מאי, זה הציפייה תהרוג אותו. שלמה, יש לו סוכן שחקנים, שבוודאי דואג גם לכיסו, והבין שאייקי אתונה... הוא מבחינתו ברור שהוא צריך... יפה, אבל מה שאתה... הוא מבחינתו מיליון דולר. יפה. מבחינה כספית אנחנו שמים רגע את הכספי בצד, לכן נגעתי בנקודה... אתה שם את הכספי בצד, לא הוא. לא, אבל לכן פתחתי עם ברק בחר ומכבי חיפה, ואמר לנו שלמה וייס בושה. ואני אומר לך, כנראה שאם פיירו עוזב עכשיו את מכבי חיפה, זאת מכה שלא בטוח שהיא תתאושש ממנה. לא, אתה יודע למה אני אומר שזה בושה? כי במכבי חיפה יודעים ממאי, אפילו אנחנו פרסנו ממאי, שפיירו מחפש הצעות, ופיירו רוצה, ופיירו הביא כמה הצעות שהן מוכות, ידעו שהוא לא מפסיק לחפש את הצעות. ואותו דבר קנה לגבי קורנו, ידעו שקורנו רוצה לעזוב, וידעו שסונגרן רוצה לעזוב, וידעו מפברואר שחלילי
אין כנף למכבי חיפה. כמה שחקנים הביאו מאז שברק בכר חתם, תגיד לי. יפה, בסוף אוגוסט. כמה הביאו? אנסימבה, פדרו, אזולאי וסולטני, אם אתה מחשיב את סולטני. אני לא יודע, הם קנו, לא אני. מה עם סבורינה? סבורינה, אני מת על השם הזה. סבורינה יהיה במכבי חיפה, סבורינה יהיה במכבי חיפה. אתה אוהב סבורינה, קופמן? נו, מאוד. מאוד. תגיד, אבל תשמע. גדלתי על זה בקונטוריה אורי, אתה זוכר? בוודאי. אני רוצה לשאול אותך על סבורינה, כי קראתי עליו קצת, בוודאי אתה גם קראת יותר ממני, כי אתה מסקר. גם דיברתי עם האנשים זאת אומרת, הוא טוב סבורינה, או שבחר סבורינה? זה מה שאני רוצה להגיד לווייס, שממה שאני הבנתי, אין פה 100% תותח על התפקיד. אה, תותח. לפי מה שאני הבנתי, הוא שחקן עם הרבה מאוד פוטנציאל, הרבה מאוד כישרון, אבל לא יציב. זה מה שאמרו עליי, ותראה מה יצא ממני. לא יציב עדיין, בגלל זה הוא גם לא הפך להיות אוטוריטה של שחקן עם הרכב, כל משחק אלא שחקן רוטציה, לפעמים בהרכב לא, אבל לפחות אני יכול להגיד לך משהו שמישהו שמכיר אותו מאוד טוב, מפרטיזן בלגרד, מהכדורגל הסרבי, אמר אם ברק בכר יצליח לגרום לו להיות יציב, אז זה שיחוק של מכבי חיפה. אבל עוד פעם מביאים פה נאט קייס, מה זה יצליח? הוא לא גדול, רוני, אני אומר לך שקראנו עליו, הוא לא גדול. לא יצליח לגרום לו, מה קרה? מה הבחור, מה הוא מאובחן? לא, אתה יודע, יש שחקנים שבסופו של דבר היה להם הרבה פוטנציאל, לא הצליחו לממש, ובסופו של דבר הגיע מאמן. זה 90%. הגיע מאמן שהצליח לאיכשהו ליישר, ואיכשהו כן לעבוד איתם. וייס, אני רוצה לסיים איתך עם משהו מאוד חשוב. תן לי לעבור, יש לי המון זמן עוד איזה, יש לי, אני... וייס, דבר איתי מה קורה בסכנים וזה, איך הם מתכוננים לאירוע המכונן ביום רביעי בבית הדין. יש כבר עסקת טיעון, או שהם הולכים פה לחפש פה צדק? כרגע אין עסקת טיעון, בני סכנין, אתה יודע, באותו קו, מאותו רגע, אנחנו בכלל לא מבינים איך מדברים על הסתם טכני עבורנו. אני רואה 5-6 נקודות באוויר. לא, נקודה לכל קבוצה, אל תגזיר. נקודה, כן, גם אני חושב. אם אתה נותן 0-0 תוצאה סופית ללא נקודות... ועוד נקודה. זה עוד נקודה, אני חושב, מה יש לך, רוני? אם אתה נותן רק נקודה... זה התחלת עונה, עוד חודש, יורידו להם עוד 2. פרימו, תקשיב טוב, אם אתה הולך על הדברים האלה, תחילת עונה, לא קרה כלום, הורידו להם את הנקודות. מה אתה רוצה? מהפעם הראשונה להוריד יותר מנקודה? אני רוצה עכשיו עונש... של מה? עונש, איך אמרו בנעל שזרקו על בייניש לפני 14 שנה? עונש מרתיע. אבל, מאז הוא זרקו נעל הצופה. אבל אתה יודע, קופמן, שאם נלך לשיטתך, נגיע למחזור ה-20, אז לפי שיטתך במחזור ה-20, קבוצות פה יצטרכו להוריד להם 15. ברור. וזה לא הולך, אבל אני רוצה לסיים עם וייס על דבר מאוד חשוב שלא הספקתי לשאול, לגבי גל אלברמן. אתה יודע, הרבה מחמאות הוא קיבל בתקופת האליפות. שאני שומע אותך, שאתה מסקר אותם, מה שאתה אומר זה על גל אלמרמן, כל הדברים האלה. על כל המערכת. מכבי חיפה צריך להגיד, ברק בכר רצה מאוד את נואל, נכון? זה לא סוד, רצה מאוד. מכבי חיפה לא החתימה אותו, כי היא סירבה לשלם את 2.5 מיליון. את פיירו כן מוכרים ב3.5, את חלילי כן. אלמרמן הוא אחד מהשמים העיקריים, ברור. אתה לא יכול עוד פעם לבנות קבוצה בסוף אוגוסט, כשכבר באפריל אתה יודע מי המאמן, אבל זה לא רק הוא, צריך להגיד את האמת. זה כל המערכת, כולל כולם. טוב, בסדר. הפועל חיפה, אמרנו משהו, איזה משפט יפה. מה יש להגיד? קודם כל שהבעלים שלהם ייקח אותם ברצינות. אחרי זה אתה תיקח אותם, נכון וייס? הוא לא לוקח אותם בוושינגטון ברצינות. מסכים. אז אתה אומר שלא יקרה כלום, כי לא היה כלום וכל הדברים האלה? לא, הם החתימו שחקן דיארה בסוף השבוע, שחקן מנבחרת מאלי, אני מקווה שאני לא טועה. בוא נה, אני רואה שממש ממש ממש נגמר ליואב... הרצון להשקיע אם אנחנו נשים עד מעלי. לא שהוא רע, בחור. לא, זה שחקן ששחק נגד ישראל, רוני, באולימפיאדה. נכון, אבל זה באולימפיאדה. בישל את השער באולימפיאדה, הביאו אותו את דיארה, וצריך להגיד שרוני לוי רוצה חיזוק יותר משמעותי, הפועל חיפה בהחלט פתחה את העונה בצורה רעה מאוד מבחינתה. וחכה, עוד לא נגמר, חוזרים, באמת, בשבת, זה יכול להיות יותר גרוע. עד שהבחור עם מעלי יתארגן פה לכל הדברים. כן. על הכיפק. תודה, וייס. וייס, המון תודה. לא תשלח. איך תיקח? טוב, אז אנחנו נמשיך עם משחקי ליגת האומות הערב. נתחיל עם המשחק, המפגש בין פורטוגל לסקוטלנד. כאמור, קריסטיאנו רונלדו הפקיע את השער ה-900 שלו בניצחון פורטוגל על קרואטיה. מבחינת היחסים, פורטוגל מארחת והיא גם פיבוריטית ברורה. שימו לב ליחסים, ניצחון ביתי של פורטוגל 1.15, תיקו 4.90, ניצחון חוץ סופר מפתיע של קרואטיה 9.70. יחס מדהים, אתה יודע, קרואטיה זה לא נבחר את מה שוליים, מה שנקרא. מה אמרת? מי נגד מי?
פורטוגל, סליחה, פורטוגל נגד סקוטלנד. סקוטלנד. לא, לא, קרואטיה רשום לי, לא, בסדר, קרואטיה רשום לי פה. הם ניצחו את קרואטיה במשחק הקודם, לכן. אפילו אמרתי זה. בקיצור, עוד פעם אני אומר, פורטוגל 1.15, תיקו 4.90, וסקוטלנד ניצחון שלה 9.70. אוקיי, ניצחון, אני הולך פה על ניצחון בדיוק של פורטוגל. פרימו? הווינר לא טועה, זה לא כוחות, למרות שהסקוטים מעצבנים מאז שרוני קופמן נותן להם פה מחמאות על ניצחונות על ישראל. הם רק עולים. הם רק עולים. כי תמיד יש להם את ישראל. כי תמיד הם פוגשים את ישראל בשלבים אחרים. איך אומרים, ישראל ופורטוגל זה לא בדיוק אותו. פורטוגל מהטובות בעולם. פורטוגל מהטובות בעולם. האם סקוטלנד יכולה לעשות טקו היום? סקוטלנד, אני אומר עוד פעם, עזוב את סקוטלנד, אני מסתכל על פורטוגל, מה קורה באמת עם רונלדו, אם הוא רוצה לעבור את האלף לכיוון האלף מאה. מה הכיוון? כי כל עוד בנבחרת, אז באמת כולם משרתים שלו. אני אלך על פורטוגל בשביל רונלדו. גם אני. קיצר, כולנו הולכים מפורטוגל מול סקוטלנד. הלאה, ממשיכים. שוויץ מול ספרד, ספרד אלופת אירופה למי ששכח. פתחה את דרכה בליגת האלופות עם 0-0 מול סרביה. גם המשחק השני יהיה בחוץ מול השוויצרים. השוויצרים לא רואים בכלל, הם מארחים. אבל כמובן שאלופת אירופה היא פייבוריטית. ניצחון ביתי של שוויץ 4.40, תיקו 3.55 וניצחון חוץ של ספרד 1.50. קוף, הימור שלך. אתה מחזיר אותי ל-2010, פתיחת המונדיאל בדרום אפריקה. הספרדים בטו משהו כמו 50 פעם לשער. נכון. הפסידו לשוויץ. ולקחו אליפות העולם. ולקחו אליפות העולם, ואחרי זה... מגמר מול הולנד, אוקיי. אבל אני הולך, שוויצרים, אני הולך היום עם על איקס. איקס, פרימו. נדיר, גם המונדיאל הזה וגם המונדיאל האחרון, שתי הזוכות הפסידו במשחק הראשון. תשמע, אולמו לא משחק, מהצד השני גם הקפטן שנבחרת שוויץ לא משחק, הוא רוחק בכרטיס אדום. 0-0 בסרביה, הפעם ספרד תרצה להוכיח שהיא אלופת אירופה, 2. אני הולך איתך באימור הזה, ודנמרק מול סרביה, שתיים ספרד נפגשו ביורו, והמשחק הסתיים ללא שערים, תיקו 0, וגם 0-0 הייתה התוצאה של סרביה מול ספרד, בבית, הדנים פייבוריטים, ניצחון ביתי של דנמרק 1.60, תיקו 3.15, וניצחון חוץ של סרביה, 4.25. אני הולך פה על תוצאת תיקו, לפחות חייבים להביא קצת כסף. תיקו זה 3.15, פרימו, הימור שלך. אני אלך על דנמרק, למרות שאני אוהב את רייקוביץ' שהיה פה הרבה שנים, והיום הוא כוכב בנבחרת הסרבית, אבל הוא יספוג היום. דנמרק נצח. קוף. גם, אני הולך איתו. אתה הולך עם דנמרק, 100%. ונעבור לכדורסל, גביע ווינר, ליצור נתניה מול בני הרצליה. ליצור נתניה נראתה לא רע בכלל. משחק אמון שלה מול הפועל תל אביב, בני הרצליה יש לה מאמן חדש, יהוא אורלנד, למי שזוכרים, קלעי ענק, כן. השאלה קופמן איך הוא יהיה בתור מאמן. אם הוא היה מאמן שחקן, אז הייתי אומר, יש קלעי, עוד קלעי. נכון, אבל תשמע, אנחנו אוהבים את החבר'ה האלה הצעירים, גם שמוליק ברנר התחיל ככה, ושרון אברהמי, והם הגיעו רחוק. אני מאחל לאורלנד קריירה דומה, שם המשחק פה הפרש, אם בני הרצליה מנצחת בדיוק ב-4 נקודות הפרש, פי 9, מעל או מתחת 1.80, אני הולך פה בול על ה-4 של בני הרצליה, פרימו אמור שלך? 5 ומעלה להרצליה. קוף? גם. 100%. תודה חברים. תודה לך. אם לא תשלח... איך תיקח? אופיר סער, וואלה, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. בואו נדבר על בית ירושלים, אני רואה שפתאום נמצאו 1.5 מיליון שקל לעשות עוד סיבוב קניות, או לפחות להראות שכאילו עושים עוד סיבוב. קודם כל, עוד לא נמצאו 1.5 מיליון שקל. צריך לומר את זה, בית ירושלים, 18 מיליון כבר שכר שחקנים, עוד 3 מיליון על רכישות, עברה את הדדליין שלה, את הלימיט שלה, אסור גם לשכוח שברק צריך להחזיר את זה 13 מיליון שקל בשנה. כן, לא, בית"ר ירושלים באמת הגיע למה שהגיע לקצה של התקציב שלה. יכול להיות כרגע שזה גם יסתיים רק עם אבישי כהן שמכבי תל אביב תשלם חלק מהשכר שלו, אז זה בעלות יחסית נמוכה של 400 אלף שקל, משהו כזה ברוטו. אני אגיד לך מה אני לא אוהב בקטע. 400 אלף שקל ברוטו ממכבי תל אביב. מה? ברור לא, שהוא אמר. לא, לביתר זה יעלה, למכבי תשלם את השאר. ונראה לכם שמכבי תשלם את השאר. בדרך כלל גולדהר, אתה יודע, לא משלים, אני לא יודע מה יהיה פה, אם, אני אם, לא הוא, מבין אם על מה מדובר הוא משחרר אותו. אבל אני רוצה להגיד לך משהו מקצועית. קודם כל לגבי אבישי כהן, הם הביאו בתחילת העונה את הבחור הזה, ברוכיין, מכפר סבא, שאמור היה להיות המגן הימני מחליף לזסנו, עכשיו הם מביאים את אבישי כהן, לא יודע אם אבישי כהן אחרי העונה טובה, אבל אם אני מתייחס לאדן ביטון, כמה שחקנים כמו ביטון יש להם בהרכב? אתה לא יכול לשחק מיכה, יונה, שוע, ירין לוי,
כי כל החבר'ה האלה רוצים כדור. תשמע. מה שאתה אומר, פרימו זה הדבר הנכון, שאם הוא יבוא, הוא בעל אחד מהשמות שאמרת. מבחינת ההרכב לפחות. לפחות מבחינת ההרכב. אז מה עשו פה? אני לא יודע, תראה, לביתר ירושלים בסוף, שוב, אני אומר, אין הרבה כסף, צריך להבין, אבל היום ביתר ירושלים חלוץ טבעי אחד מאירון ג'ורג', אני שנייה שם את נוראי בדאבוש שעדיין לא הוכיח את עצמו בצד, ירדן שואה, אנחנו רואים שהוא לא מת על התפקיד הזה בהתקפה, מאירון ג'ורג' שחקן, כל עונה בממוצע בחמש שנים האחרונות, 1200 דקות, זאת אומרת, ביתר צריכה עוד חלוץ, תצטרך עוד חלוץ, זה היה תנסה לסחוב את זה עד ינואר, זה היא לא ככה סיכון, וראינו שגם קשר עם אופי קצת יותר חלוץ טוב לביוקר. נכון, נכון, אז ביתר כנראה, ביתר יכול להיות שתישאר רק עם הסגל הזה פלוס איזה שחקן אחד זול, ועם זה, עם זה תלך למלחמה. במקרה של דן ביטון פשוט, מי שמכיר, דיברנו על זה כמה פעמים, פרימו ברק, אברמוב, שיש שחקנים בקנה מידה גבוה, הוא נדלג ומוכן לשלם כסף, שהוא לא היה מוכן לחרוג מהתקציב. האם הוא יעשה את זה הפעם? זה תלוי, אני גם היום אמרו לי, צריך לראות כמה הוא באמת יהיה מוכן, וצריך לזכור ש... דן ביטון רוצה להיות חופשי בסוף השנה, הוא לא מוכן לתת אופציה לעתיד. תגיד, אני... אז השיקול הזה גם ידבר. בוא נדבר רגע על ירדן שואה. תשמע, אני לא מבין את זה. שחקני כדורגל גם גדולים לפעמים, המאמן בהחלטה מחליט לשים אותם על הספסל. עכשיו אני לא נכנס אם ברק יצחק איתה או לא טעה. לא פתח נגד טבריה, בסוף כן, ביתר ירושלים הפסידה. זה גרם עוד פעם למתיחות בתוך ביתר. היא הסתיימה, מה קורה שם בין יצחקי לשואה? קודם כל, עם ירדן שואה יש כמה מקרים כאלה בשנה, שבסוף זה נגמר איכשהו. תראה, עכשיו ירדן שואה בא ואמר, אני רוצה לשחק בצד שמאל. זה הצד שהוא אוהב לשחק. אני חושב שגם בימין הוא יסכים לשחק, הוא פחות אוהב לשחק את החלוץ. אוי ואבוי, אוי ואבוי לביתר, אם זה מה ששואה אמר, כי טאוואמסי אמר את זה למכבי נתניה רק צד שמאל, אז מה יקרה? לא, אז זהו, אז מה שאני אומר, לא, טאוואמסי, זו בעיה, כי גם שניהם באים לידי ביטוי יותר בצד שמאל, אבל מי שצריך להתפשר, אחד מהם ישחק בימין, ושואה שצריך לשחק חלוץ, תשמע, זה מערך, זה לא גנון, כולם יצטרכו, לפחות עד ינואר, כולם יצטרכו. אבל כן, אני אומר, יש פה בעיה, יש פה בעיה. יש פה בעיה, יש בעיה, יש בעיה. ואם שואה לא רוצה לשחק חלוץ, אז בצד בבעיה, אנחנו הצלחנו להכיר את שואה שהוא לא יהיה חייל של המערכת, צריך לדעת איך לעבוד איתו. אז שוב, צריך לפחות עד ינואר צריך למצוא את הפתרונות, לדעת מתי לשים גם את שואה בשמאל, לחלק ביניהם את שמאל וימין. שוב, זה גם, אתה יודע, גם שאתה משחק עם שניהם, אז מבחינה הגנתית זה לא אידיאלי. עכשיו, בגלל זה מעדיף מתאים אותי מוזי, שעושה הרבה יותר עבודה טקטית. תגיד. שיהיה אחד מהשני כנפיים. תגיד, אני חייב לשאול אותך, אופיר, למרות ההפסד המבאס לטבריה, טדי הולכים להיות ביום ראשון בערב נגד נתניה הרבה מאוד אנשים, נכון? נכון, אני חושב שזה משחק... אמנם אנחנו התחילת עונה, אבל זה משחק מאוד משמעותי לביתר, כי במחזורים הקרובים היא תפגוש את ריינה ומכבי חיפה ומכבי תל אביב בחוץ עד המחזור השמיני. יש לה סריה משחקים מאוד קשה, וכמובן מצד שני מכבי נתניה אחרי שני הפסדים. המשחק הזה הוא מאוד מאוד משמעותי לשתי הקבוצות. באמת, אני חושב משחק אם אחד מהם תפסיד בו, אז זה באמת רמת הלחץ תגבר, ואני שוב אומר, ביתר ירושלים, אחרי הפסד לטבריה, חייבת לחזור לנצח. שוב, היא לקראת סרט משחקים קשה, המשחק הבא שלה, סמי עופר, מכבי חיפה. כן. רק נזכיר. בוא נדבר... אחרי הפסד לטבריה, צריכה להביא את הנקודות. תגיד, בוא נעבור להפועל תל אביב. מה העמדה של הבעלים, של משפחת ספרה, לבדיחות הזה שקורה בקבוצת אנשים שעוזבים באמצע? הרי הם מממנים את הסאגה הזו. אני לא יודע כמה ספרה ידע משהו על הקבוצת נשים. לא, אבל עכשיו הוא יודע. עכשיו הוא יודע. עכשיו, אני אגיד לך משהו. אתה יודע איך הם מתנהלים? הם מתנהלים לפי הודעות של אוהדים. הספרה שומע, הילד, רואי, מה, אומרים שזה בושה, למה כך, למה... בסוף תהיה ועדת משמעת, היום, מחר. היום. עכשיו הם נכנסו. עכשיו, ב-6. כן, ומחר יהיה עוד... ורוצים לסגור את הסיפור וזה יהיה מאחוריהם. אבל מה יהיה מאחוריהם? תגיד לי. אני אגיד לך משהו, רון, וזה הדבר הכי חשוב בכל הסיפור הזה. אנחנו רואים כמה שחקניות ונשים נלחמות על הכדורגל נשים, שיהיה לו הכרה של... והאירוע הזה, זה סטיגמה ל-20 שנה קדימה, סטיגמה שלילית, וחבל. הנזק של זה הוא הרבה יותר גדול מהאירוע עצמו. בוא נדבר מילה על הבוגרים. ראיתי את המשחק נגד... גם אני ראיתי. רמת השרון. הפועל תל אביב לא טובה, אופיר. לא טובה, ואני לא יודע אם היא תהיה יותר טובה מזה. אגב, כרגע,
לא, היא לא מתחזקת. אין, כרגע ההחלטה היא עד שלא משתחררים שחקנים, אני גם לא בטוח אם משתחררו שחקנים, אז יהיה כסף בנוגע, לא סגורים על הקבלת החלטות, מגיע, הגיע בלם, הלך בלם, כרגע יש, מרגישים שהכל סוג של פאניקה, תראה, אם הם התחילו לנצח כמה ניצחונות זה יירגע, יכול להיות יקבלו ביטחון, אבל היא לא נראה טוב, היא לא נראה טוב, ואנחנו רואים שהקבוצות שבאות באמת, שבשבילהן זה ההישג, להוציא משהו מהפועל תל אביב, מצליחות לעשות את זה, רעבות, ויהיה להפועל תל אביב קשה שם. קופון, ראית, ראית את הגול של רמת השרון, כמה בלם החדש במשחק הבכורה היה איתי? איך הוא לא... איך הוא לא צריך... ישראלוב נפצע עכשיו, הבלם השני ישראלוב נפצע. כן היה טוב. גם לא היה טוב. ישראלוב נפצע. נפצעו חודש לפחות בחוץ, ותשמע, הבלם, מה שאתה מדבר, המרות הזה היה נראה, היה נראה עצוב. להזכיר את קוזנצוב בזמנו, אתה זוכר פרימו? כן, אני... אתה זוכר אליבא ברג'יל, אז ככה זה הזכיר, זה נראה שאין לו... באמת, קשה מאוד לשחק גבוה, המסר רוצה לשחק גבוה, קשה מאוד לשחק גבוה עם בלם כזה, אבל שוב, אולי הוא לא בכושר, אולי ייקח קצת זמן, הוא בן 34. התחלת להיות גילני. אבל יש הרבה בעיות דאפו. לא, אבל זה בסדר. אם הוא יהיה טוב עד פברואר, זה בסדר. למה? אתה רומז שאולי הוא גם הוא ישוחרר? בינואר. אתה חושב? אם הוא יישאר ככה? אם לא, אז אולי הוא יהיה על הספסל, תלוי כמה טוב הוא יהיה. אבל כבר אחד, שהביאו זרקו. מי מביא? תסביר לי. למה? אתה יודע מה אני אומר? הוא צודק כופמן מה שהוא אומר, מי מביא? תשמע טוב, הביאו חזות, הביאו זה, כולם כבר לא שם. אז אני חושב שעשו דברים גם שהיה מינסברג, שלא היה כמעט כסף והחלטות של... נביא עכשיו את זה, תן לי $3,000 3,000 שקל לחודש בסיס, רצו להביא שחקנים מאוד זולים. יואו, בוא נעשה, פזרנו את ה-3,000. 3,000 שקל בחודש זה חייל, אומר. היה, זה מישהו באמת, זה חייל שהיה, אני זוכר שדיברו על זה, ובסוף בסוף, אתה יודע מה, קח את עמדת המגן הימני, הגיע רועי אירמן, הגיע עידו וייר, מי פותח את הלארד שלי? וזה הסיפור של הפועל תל אביב כרגע. כרגע הרכש לא מוצא את עצמו. האמת אני אומר... גוני נאור נראה, גוני נאור עדיין לא הגיע להפועל תל אביב. תשמע, אני יצאתי מהמגרש, והיה פקק עצום, ודיברתי עם עשרות אוהדי הפועל תל אביב שהמתינו שיגמר הפקק, ואני אומר לך, כל האוהדים, ללא עצם, למרות שכולם לא היו טובים, לא היה משהו... כל האוהדים דיברו איתי על גוני נאור, זה מדהים. קופמן, אתה שומע? ממש, אתה צודק במאה אחוז. הגיע ממכבי חיפה, כל האוהדים מדברים רק עליו, קופמן. אבל תקשיב, במקרה שלו הוא לא שיחק כמה, שנה או שנה וחצי? הוא לא היה בהרכב בחיפה שנה וחצי. כמה הוא לא שיחק? שנה וחצי. תן לו זמן להסתגל. ליגה לאומית, קופמן. תקשיב. הוא משחק נגד הקבוצה שלך, לא נגד ביירן. אז אני אומר לך עוד פעם, גם זה, אנחנו ממש לא ביירן. שכל הקישור עליו, כל הקישור עליו. עכשיו הנה עובדה, מסי דגו רוצה קשר אחורי. לא מאמין לך, באמת? נכון, הוא רוצה, אם היה אפשרות, היה מביא דן עזריה. אבל אין כרגע כסף, לא מאשרים לו. אבל זה רק אומר לך, שכרגע גוני נאור, באמת, הוא צריך זמן לצפות ממנו, אחרי שנה וחצי שלא שיחק. תזכור את כל הדברים האלה. בוא תנהל את האמצע. תקשיב, תזכור את כל הדברים, לא מאשרים לו ולא זה. תראה איך בינואר תהיה פאניקה. אם כך יימשך המצב. אני איתך, קופמן. ואז פתאום, אתה מבין, יצטרכו $500,000, $1,000,000 וכאלה, כי אם לא, זה הלכה העונה, כן? בוא תן מילה, קופמן, על אחת מהצירות הגדולות של השנים האחרונות. חבל על הזמן. אמת? לבקוביץ', נכון? מדהים מה שראינו. נכון, האמת היא, הוא התחיל רע את העונה. התחיל רע קצת חלוץ. העונה כולה מחזור 3, מה רע? לא, גם בהכנה, גם המשחקים לא טובים, אבל... שוב, הצלה, וואי, זה גם הציל את הפועל תל אביב, לא רק הציל גול, הציל עוד תקו אחד, פרימו היינו היום בסרט אחר. מה, היה 2-2 באוויר, רוני? 2-2 באוויר, והיה גם את הפנדל שהחמיצו בפתח תקווה, רבותיי, בינתיים יש להפועל תל אביב את המזל שלה, עוד מעט מזל ייגמר, זה טבעו של מזל. צודק. מתישהו הוא מתהפך. אופיר, המון תודה. תודה. תודה לכם. אור שקד, יואלה, אהלן, ערב טוב. ערב טוב, מה העניינים? איך נהנית ממשחקה של מכבי תל אביב מול אולימפיאקוס? הפסידה 83-84? אני אגיד קודם כל ככה, היא מאוד הופתעה לטובה. מאוד מאוד. מכבי גם הייתה בסגל חסר יחסית. כן. ושיחקה נגד קבוצה שעל הנייר אמורה להיות מהאריות של אירופה. ונראיתה טוב, עכשיו אני אגיד את זה, קצת ניכנס לחזור למציאות. עדיין מדובר במשחק הכנה שלא אומר כלום. אבל למכבי תל אביב באמת סימן מעודד שהסגל שיש לה
תשמע, ממה שאני ראיתי, אתה צודק ב-100%, אני אגיד לך למה, כי אולימפיאקוס מדברים עליה כאחת הגדולות של היורוליג, וראיתי את מכבי תל אביב, אבל בגלל שזה משחק הכנה, אני אומר, במשחק הזה מכבי לא נפלה מהם, אבל זה משחק הכנה שיכול להיות ביורוליג, נראה משהו אחר לגמרי. אני אגיד לך עוד פעם, דבר מאוד חשוב לדבר על משחקי הכנה. אתה לא עושה וידאו על היריבה, אז אולי אתה עושה משהו מינימלי. אתה לא מתכונן, אתה לא בא עם איזה טקטיקה מיוחדת היריבה שלך. צריכים לנסים את הדברים האלה בפרופורציות, מחלקים את הדקות, מנסים הרכבים. באמת, זה הפרופורציות. מי היה טוב, מי היה טוב לדעתך במכבי, הפתיע אותך? קודם כל, לא הפתיע אותי, כי ג'ורדן לא ידעו שכה נהדר. לדעתי סורקין הוכיח... לא, מהחדשים, לכן אמרתי הפתיע אותך, מהחדשים. לא, תראה, יוקובייטי זה היה טוב, היה די טוב חצי שנים. אני חושב שהשאר היו קצת פחות טובים, ויש שבוע עוד סוגיה, מכבי, מתוך החדשים, יש דרל מייקון, שעם רגל, ממה שאנחנו מבינים ושומעים, הכיוון הוא בדרך החוצה, בגלל הפציעה. ג'יילן הורד עוד פצוע, עוד לא שיחק, רנדולף, זה לא היה כל כך זה, וגם אני שומע ויודע שמכבי רוצה להביא את הקנדיים בעמדה מספר 3, שיפלט מה-NBA בתקופה הקרובה. זה שהוא נפלט מה-NBA, זה לא אומר שהוא שפיץ, כן? אני ראיתי הרבה פליטים שלא בדיוק מצאו את השמות, יש מלא, יש ספר שמות. שחקנים שבגיל מתאים... רבותיי, ללמוד את אירופה לוקח זמן. יש שחקן שאני יודע שנמצא. שם בחלומות, אני אגיד ככה, כי יש, זה נראה לי עכשיו קצת, קצת תמוע שהוא יגיע, ועם, והוא שחקן ששיחק 75 משחקים רק לפני שנה וחצי בקבוצה טובה ב-NBA והיה משמעותי. הרכז של פנאתינייקוס, שהביא לה את היורוליג. נן, נן. תשמע, זה שחקן, רוני אומר, לא כל אלה שבאים מה-NBA הם טובים, הוא הביא אליפות אירופה, הוא שחקן ענק. אבל לא כל מה, אני עוד לא ראיתי באמת שמגיע שחקן מה-NBA ללא עבר אירופי, אתה מבין? ונקלט טיק טק טוק. זה משחק אחר, זה כדורסל אחר. נן היה אימור, וזה השם שעמד לפני כמה יורוליג, ולא פחדו להמר עליו. אתה יודע כמה המשוגע הזה הבעלים משלם עליו? משלם לו? כן, אני יודע. הוא נותן לו כמעט סכומים של NBA כמעט. תגיד לי רגע, אם אנחנו עדיין עסקינן במכבי, אני שומע שיש ברן ביורוליג בקטע של חידוש אחוזים לקבוצות עם רישיון A שם, כאילו למייסדות. ריאל שם מנהל את העסק. אני אגיד את האמת, אני לא עד כדי כך מצוי בעניינים, אבל מה שאני יודע ושומע מאנשי מכבי, המעמד שם לא בסכנה, כן? אנחנו יודעים שיש איזשהו איזה קם שאמור להבטיח את המקבוצה, המקום של הקבוצות היה עד 2040, וכרגע יש איזשהו דיבור, אולי שהערכת חוזה הזאת היא לא הייתה חוקית עד הסוף, אבל עוד פעם, כמו שהתחלתי להגיד, אני לא מצוי בעניין הזה עד הסוף, אז אני לא רוצה להגיד משהו שאני... שקדי, בוא נסיים ממשפט... רגע, בוא נדבר על שימלה. שימלה סלם חוזר להפועל תל אביב. כנציגו, נציג הבעלים של אופר ינאי, הבעלים, ומשתלב של... מה? אני חייב להגיב, תראה, אני אוהב מאוד שימלה סלם, ואני בקשר טוב איתו. אני לא אוהב את המהלך הזה, כן? אני אוהב אותו כי שמעון אמסלם הוא צריך להיות בפועל תל אביב, אבל אני לא אוהב את ה... אתה מדבר על השניים שעזבו? לא. שניים שעזבו הם עובדים של אופר. נכון. הוא החליט שם ראה זה. ובאותו יום שניים עזבו, ואמסלם התמנה, כן. אופר עיניי נמצא כרגע בתוך מסע. המסע שלו זה לשכנע את המתנגדים לעבור ליד אליהו. במסגרת המסע הזה, מונה שמעון אמסלם להיות דירקטור במועדון. רגע, כן, הוא יהיה מול האוהדים, שמעון? לא, הוא שימ... כן. לא, הוא נציג קשר קהילה, משהו שימון, כזה, הייתה הגדרה. תקשיב, אני אומר עוד פעם, שמעון הוא נציגו, נציג הבעלים בדירקטוריון. אוקיי? יש עוד אנשים בדירקטוריון, ואני אומר עוד פעם... לא כל כך הרבה. מה זה? זה לא כל כך הרבה, נשארו... כן, אבל לא משנה, יש עוד נציגים. רמי כהן ועוד בחור. להכריח אי אפשר אף אחד, אוקיי? אם האוהדים לא ירצו, אז לא יעברו.
אתה מבין? זה הכל. בכל מקרה, מתישהו זה יקרה, כי אין מה לעשות. היום לא אמרת דרך. שאלה, באיזה תנאים? מה זה באיזה תנאים? בהתפרות הראשונה, בדרייבים... מתי אותה, כנראה שאנחנו לא מדברים... ההתפרות הראשונה יכולה להיות משחק שני. בסדר? לא, אני כנראה לא מבין מה אתה אומר. מה שאני אומר לך, שההתפרות הראשונה בדרייבין, האולם נסגר. אוקיי, הראשונה. לא תהיה שנייה בדרייבין. הוא נסגר להפועל תל אביב. בעקבות מה שהיה בעונה שעברה? בעקבות מה שהיה בעונות האחרונות, וזה הוסבר. וטרנר גם נסגר בבאר שבע? מה זה? טרנר בבאר שבע נסגר? לא, בהתפרעות. למה, באר שבע מתפרעת? לא. אני לא יודע, אני ראיתי אנשים נכנסים לזה עם מקלות. אבל שהפועל תל אביב מתפרעת, אנשים של הפועל, שהפועל תל אביב מתפרעת, זה סיכון חיי אדם. לא, גם באר שבע לא היה סיכון. באר שבע עם אותו גם היה. גם היה סיכון. אז אני אומר. לא היה סיכון. זה אוהדי הפועל תל אביב התפרעו, לא באר שבע. נחתה כסרו. לא, אבל שקדי אומר לך, למה אנחנו לא שומעים שסוגרים את טרנר? זה מה ששקדי אומר לך. אם אתה אומר... רגע, למה את טרנר? מה אתה רוצה מטרנר? זה אוהדי הפועל תל אביב. לא, אבל אני אומר, אתה משווה פה... אני משווה קהל, אני משווה את הקהל הכי אלים בכדורסל, הכי מסוכן בכדורסל, אוקיי? שעניין של גופה הוא עניין של זמן, זה מה שאני מסכים. אוקיי? עם כל הניסיונות להצטעצע, למה לא סוגרים את טרנר, למה סוגרים את האחל, למה לא סוגרים פה... שקדי, ההבדל הגדול שקופמן מדבר איתך עליו, שבדרייבין היו לא מעט. היו בשנה שעברה, שני אירועים מאוד חמורים בדרייבין, אחד אחרי במרחק של חודש, וזה הוביל לסופו של דבר לפיצוץ הזה, ואחרי זה קרה מה שקרה בסדרת הגמר, כן. באו לשם היה שלט של המשטרה, אל תבואו לפה יותר. תקשיב, באו כדי להרוג. לא להרוג, אל תגזיר. באו כדי להרוג. מה שהם עשו לאוהד של הפועל... חיפה. זה להרוג. זה היה מסוכן. במקרה הוא לא מת. זה היה מסוכן. אוקיי, זה היה לינץ'. הפועל חיפה היה מסוכן. זה היה לינץ'. עם חולון, זה היה לינץ'. במקרה, לא היו גופות. אבל מתישהו יכול להיות גופה. אתה יודע, אדם יותר מבוגר או כאלה, צנח ומת. אז יכול להיות שהקצין המשטרה צודק שהוא לא נותן... המשטרה שהיא מאשרת את הדרייבין, היא שותפה למחדל, היא לא תנקה מזה כאשר תהיה גופה. ותהיה, אוקיי? ותהיה. זה הכל. ברגע שהמשטרה אישרה לחברה העירונית שתאפשר ומאפשרת להפולטיב להריח בדרייבין, אתה יודע, גם ביד אליהו, האולם הגדול יותר, הייתי מתנה את זה באלף תנאים, מצידי ששחקו בחוף הים, באוהלים. אין, אם לא יד אליהו, אז אתה לא נותן להם אף מגרש. אבל אף מגרש גם לא ייתן להם, איזה עיר תיתן להם? אז יש יד אליהו. בסדר, אז אני אומר עוד פעם. הם, יש שם אנשים שבאים בשביל האלימות, לא בשביל הכדורסל. וזה המצב. טוב. המשטרה, אתה יודע, אנחנו רואים אותה, מה קורה אחרי מה, איך היא מתאמצת בגלל אישה שזרקה חופן של חול שלא פגע בזה. אני ראיתי אבל ששוברים ראש. באחל, בדרייבין, זה זוטי דברים, כי זה לא נבחר ציבור. בוא נקווה מכל מה שאמרת, שמשפט אחד שלא יקרה בעונה הבאה, כי אתה הולך לכיוון הזה שאתה משוכנע שזה יקרה. אני צועק שנים גופות, והרבה. ואין. יהיו. חלילה. תקשיב, יהיו. זה הכיוון. על הכיפק, אז אתה לא רוצה את שימה למכבי, הבנתי, אני אמסור לו. זה הפועל. בפועל, סליחה. אני לא אומר, אני רק מקווה. כן. שזה לא יהיה מהלך שבסוף תזכרו לו שהוא הלך עם הבן אדם ש... לא יודע. אני, תראה, אני... משהו במהלך הזה לא מרגיש לי עד הסוף. אוקיי. טוב, אז שקדי, תודה. עוזי דן, ספורט הארץ, אהלן, ערב טוב. היה משחק חוץ מהניצחון של איטליה בצרפת שבאמת הדהים אותך בפתיחת ליגת האומות? הדהים לא צריך להגזים, תשמע, זו הפתעה, צרפת מפסידה בבית לכל נבחרת, זו הפתעה, איטליה פעם אחרונה שניצחה את צרפת בחוץ היה לפני 70 שנה, וגם אז זה משחק ידידות, בשביל לחזור למשחק שצרפת הפסידה לאיטליה בבית רשמית, צריך לחזור לרבע גמר מונדיאל 1938, מצד שני, אתה יודע, הצרפתים בסוג של... גם בחנו כל מיני שחקנים, זה נכון גם לאיטלקים, אבל הצרפת הם איזה סוג של נפילת מתח, האיטלקים באו אחרי יורו מאכזב, עם כמה צעירים בסגל, טונלי חזר וטונלי אחרי 10 חודשים שהוא לא שחק כדורגל בגלל השעיה לענייני האימורים, שיחק שבוע שעבר 22 דקות בליגה בניוקאסל, ספלטי הזמין אותו,
והוא היה הכי טוב על המגרש, בישל גול מדהים בעקב, והיה פשוט מצוין. אני אגיד לך דבר כזה, האיטלקים פשוט רצו יותר. ראית שהצרפתים באו, גם הובילו 1-0 אחרי 14 שניות, וחשבו שגמרו את המשחק. אבל בסוף, אתה יודע, זה לא רבע גמר גביע עולמי, זה אפילו לא יורו, זה ליגת האומות. צריך לקחת את המשחקים האלה. השאלה, אוזי, השאלה, אחרי שאתה מנצח בצרפת בצורה כל כך מרשימה, ממה שאתה שומע באיטליה, אם הם לוקחים אותנו מחר צ'יפס או מתייחסים אלינו? תראה, ממש עכשיו ספניתי אמר במסיבת תונאים, ישראל תבוא עם המון מוטיבציה בגלל המלחמה וכו'. אתה יודע, דברים כאלה, סוג של קלישאות, עכשיו, אולי הוא לא טועה מצד שני, בוא נזכור, אנחנו היינו צריכים לארח את המשחק כזה, הוא בהונגריה, זה כבר חיסור. תשמע, האיטלקים יותר טובים מאיתנו, זה ברור, אבל אני חושב שהנבחרת הייתה, נתנה מחצית טובה נגד בלגיה, ההגנה שלנו כמובן בעייתית, האיטלקים פייבוריטים ברורים, אם אתה יכול להוציא, יכול להוציא איזה נקודה, אני, אתה יודע, אם אני צריך לאמר, תראה, אמרתי על 3-1 לבלגיה, פה אצל רוני ואצל יוני. יפה, בול. פגעתי בול, זה לא שאני תמיד פוגע בול. אם אתה שואל אותי, ישראל מפסידה בגול, 1-0-2-1, אבל בוא נראה, תשמע, האיטלקים גם באמת באים אחרי... הם היו למטה, הם לא הגיעו לשני המודיאלים הקודמים, הם ביורו, לא הצליחו. יש איזה דור חדש שהוא לא מי יודע כמה, אבל יש המון המון מוטיבציה, וספלטי הוא מאמן פנטסטי, ואיטליה ישראל, זה ברור לגמרי, לא משנה איפה המשחק, מי הפיבורית. היה אנגליה, זה בסוג של דרבי? לא סוג של דרבי, ממש דרבי, נגד האירים. יותר מזה, המאמן אנגלי, לי קרסלי, הוא אנגלי, אבל הוא שיחק בנבחרת אירלנד כי סבא שלו, סבתא שלו אירים, והוא לא היה מספיק טוב לשחק באנגליה, והוא לא שר את ההמנון, כי עכשיו צריך להגיד שהבן אדם הזה לא שר את ההמנון גם שהוא היה שחקן באירלנד, גם שהוא מאמן נבחרת צעירה, אבל ברגע שפתאום מאמן אנגליה לא שר את ההמנון ועוד נגד אירלנד, אז היו מי שקמו נגדו. צד שני של המטבע, גם ג'ק גריליש, גם דקלן רייס, שחקנים שבגלל המוצא האירי שלהם... תשמע, דקלן רייס, מה שהיה איתו זה נדיר. אתה יודע, בקבוצות כדורגל... לא, זה לא נדיר. לא, בנבחרת זה נדיר. אני מבין מה אתה אומר, וזה לא נדיר. אני יודע, אני מפליא אותי שאתה בגילך ובידע העצוב שלך בכדורגל גם אומר את זה. ראינו את זה עם מסעוד אוזיל נגד טורקיה, ראינו את זה עם... אח של יקין, לא מורת, יקן יקין נגד טורקיה. לא, אבל אתה מסכים איתי שזה נקודתי, פה אחד, שם אחד, אני אומר בקבוצה, בקבוצה אתה רואה את זה המון. מה זה נקודתי? אתה לא מחליף נבחרת כמו שאתה מחליף קבוצות, זה ברור. אבל, תשמע, דקלן רייס... אני לא אהבתי את זה. מי שמייצג את המדינה שלו... להפך. תחשוב שאתה עכשיו... עוזי, הוא התאושש מהמשבר, עזוב, בוא, חבל להגיד את זה, עדיין את הזמן. שנייה, תחשוב. אתה יודע, עברת קבוצה, אם אתה היית, אתה יודע, מזוהה, שיחקת 15 שנה במכבי נתניה, עכשיו עברת למכבי תל אביב, אתה מפקיע נגד מכבי נתניה, זה, אבל היום זה נהיה כזה, אתה יודע, שיחקת, עברת שנה וחצי בטוטנהאם, אתה פתאום לא זה. נבחרת, זה משהו אחר, דקלן רייס, שיחק בכל נבחרות הגילאים של אירלנד, שיחק גם בבוגרת של אירלנד, משחקי ידידות, עבר לאנגליה, והוא כובש נגד... דווקא בקטע של, נבחרות, זה הרבה יותר רגיוני. הבן אדם, יש לו, לצורך העניין, הוא דו-לאומי. תחשוב, פרימו, אמא שלך לא יודע, אמא שלך מישראל, אבא שלך מקזחסטן, אתה יכול לשחק גם בישראל, גם בקזחסטן, שיחקת פה, היית מספיק טוב, עברת זה, אז זה לא נגד, אתה יודע, אתה לא יכול לשחק ביותר זה לא קבוצה שאתה עובר כל שנה, כל שנתיים, כל חמש. זה דווקא בעיניי היה יפה והגיוני, מה גם, שאני לא יודע אם ראית, אבל אוהדים, גם נגדו, גם נגד גריליש, בגלל כן. שהם היו זה, שניהם במקרה הפקיעו. עכשיו, היה שם השלט, הנחשים חזרו הביתה. זה רמז לרייץ וגריליש, זה רמז גם בזמנו, החג של האירים, חג סן פטריק, כן. אז פטריק הקדוש כביכול גירש את הנחשים מאירלנד, יש שם איזה סיפור חצי מיתולוגי. סיפור שבנוי בעיקר על אלכוהול. בהחלט. על הכיף, אקוזי, המון תודה. תודה, אוזי. להתראות.
לפני שאנחנו מתקדמים, היסטוריה ב-NFL, הקווטרבק של דאלאס קאובויז, דאק פרסקוט, חותם על הערכת חוזה בקבוצה, בשווי של $240 מיליון, לארבע שנים, 231 מתוך ה-240 מובטחים, כולל מענק חתימה של $80 מיליון, זה שיא חדש בליגה הזו, שהיא הליגה היקרה ביותר בעולם, וכמובן, שיא בפוטבול. אנחנו עכשיו עם ליאור אליהו, כדורסלן עבר, שמצטרף לקבוצת עוטף דרום בכדורסל, קבוצה שתשחק בליגה השנייה בכדורסל שלנו. אהלן ליאור. אהלן. קודם כל, יפה עשית שהצטרפת. קודם כל, אני אעצור אותך שנייה, היה לי קשה עם זה שאמרת שחקן עבר, אני עוד לא התרגלתי. חכה, חכה, אני מתכוון להחזיר אותך לפעילות עכשיו, עוד לא התחלנו. הייתה לך הזדמנות עכשיו להיות בקבוצה? רק צריך להגיד כן. היה הרבה הזדמנות, אבל אני יודע מה זה לשחק כדורסל. כדורסל זה לתת מעצמך הכל מהכל 24-7, ונמצא בנקודה אחרת קצת בחיים. בסדר, הנקודה, תשמע, אולי הקבוצה תצטרך אותך. אתה יודע, בפגישה האחרונה זה עלה, אבל נחזור למשפט הקודם, הנקודה אחרת. ספר. אבל אתה יודע, הקבוצה הזאת, יש מה שאתם רוצים לשאול ספציפית או שאני אספר? לא, ספר לנו על הקבוצה הזאת. קודם כל ספר לנו ותגיד לנו רק אם ברק פלג כבר סיכם כמאמן הקבוצה. ברק סיכם והוא כבר התחיל לאמן. האמון הראשון היה לפני מערך שבוע פלוס מינוס, הקבוצה כבר התחילה לרוץ. יש עוד המון המון שינויים שהקבוצה הזאת צריכה לעבור. צריך להבין, הקבוצה הזאת מתחילה מאפס. זה לא קבוצה שהיא רצה עד עכשיו או עשתה משהו בחיים, מה שנקרא. זה קבוצה שמתחילה מאפס. מלפני משורת הדין גם, אתה יודע, אנחנו מתחילים בליגה שנייה. למעשה קבוצה שמתחילה, היא מתחילה בליגה, מתחילה בליגה חמישית. אבל מלפני משורת הדין, בעקבות, אתה יודע, מה שהקבוצה הזאת מייצגת, הקבוצה הזאת מתחילה עכשיו בליגה שנייה. הקבוצה הזו מתחילה סוג של תקופת הרצה. רגע, מה שכתוב לנו עוטף דרום, כאילו, אז השחקנים מאיפה הם מגיעים? הם מחויבים להיות שחקנים מהדרום או אין לזה קשר? לא, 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 מחוץ לדרום, למה ברק מהדרום, ברק מהגליל. לא, אני לא מדבר על המאמן, בגלל שהם קוראים לעצמם עוטף דרום, זו קבוצה שתייצג את עוטף עזה, החלטה יפה של איגוד הכדורסל. זאת אומרת, אבל שחקנים מכל המדינה. שחקנים, כן, בונים סגל, בונים סגל, ליגה שנייה, ליגה פתוחה. אתה יודע, זה מזכיר לי את בלבאו, שהם לוקחים שחקנים רק בבלבאו, בכדורגל. נכון. אבל לא, זה לא, אבל לא הסיטואציה. לוואי שהיה מספיק שחקנים. איפה צחקו? מה זה? כרגע משחקים במגן. בשאיפה ובהתקדמות מאוד מהירה לזה שתהיה הקמת ארנה באזור. עדיין יש ויכוחים איפה. יש פה, אתה יודע, הרבה אנשים שמושכים, כי כל אחד גם רוצה איזשהו אולם. כי אנחנו יודעים שהאולם הוא לא רק אולם כדורסל, הוא אולם לעוד דברים. אז יש פה גם בעניין הזה. אתה יודע, ליאור, במקרה הזה אני חייב לומר לך שתמיד אנחנו מדברים פה על הקמת אולמות כדורסל. אני חושב שהדבר המבורך הזה שעשיתם, זה כן צריך להיות יותר מהיר, כי בכל זאת עברנו פה משהו בשנה האחרונה בדרום, וזה יכול מאוד לעזור לכם בקטע של בניית אולם. מאוד מאוד מאוד, ואני יכול להגיד לך שה... אבל אני רוצה להגיד עוד פעם, ממש ממש לא. כי אני רואה פה באמת... אבל ליאור אומר שכן. לא, הבטחות ליאור שמע. אבל אני רואה תקומה, עניינים, בלגן. זה ברור שהקבוצה לא תוכל להיות... זאת אומרת, המטרה של הקבוצה היא בתוך, אתה יודע, בתום השנה הזאת, להתחיל לרוץ חזק בריצה לליגת העל, ולהיות שם... הלוואי. שאני יוצבת בליגת העל. יש אנשים מאוד מאוד חזקים סביב הקבוצה הזאת, אני עוד לא רוצה להגיד את השמות שלהם, גם מפת כבודם, כי לא יודע שהם רוצים, וגם הבחינה שאתה יודע, אז הדברים האלה עוד נבנים. אבל יש אנשים מאוד מאוד עוצמתיים במדינה שרוצים שהדבר הזה יצא לפועל. הלוואי, אני אומר. באמת בגלל המשמעות שלו, כי זה לא קבוצת כדורסל. זה לא, ואני לא רוצה לפגוע באף אחד, זה אפילו לא מכבי תל אביב, זה לא הפועל ירושלים, זה לא שום קבוצה אחרת. זה משהו אידיאולוגי, כולנו יודעים מה עברנו בשביל העשירי, כל מי שעבר. ואני שמח שאתה שם, ואני מקווה שיהיו עוד אנשי כדורסל במעמדך, שכבר לא משחקים, והצטרפו גם הם לתרום כמה שניתן. מה אתה הולך לעשות שם בדיוק? אני כרגע חבר דירקטוריון בקבוצה, אני מייעץ וכל מה שצריך לעשות מסביב. אני כרגע עוד אין לי תפקיד מוגדר מהבחינה של... כי גם אני כרגע לא בטוח מה אני רוצה לעשות, וגם מהבחינה של הקבוצה, כמו שאמרתי, הקבוצה כרגע ממש בסוג של הרצה, אבל יש כן קונצנזוס והבנה אחת בין כולם, זה שהשנה הזאת
היא הבנה של, מה, של, של ההקמה של הקבוצה, כי אתה יודע, אנחנו מדברים על, דברים, על הפרטים הכי קטנים שיש בהקמת קבוצה. בהכשרת האולם לליגה, בלוח תוצאות, לסלים שיוצאים מהרצפה. כמה מושבים יש במגן? כמה מושבים יש במגן? כרגע יש 700 מקומות במגן, כן. אבל זה ברור לכולם שזה לא מספיק וזה זמני. ואני חושב שהאישו שנגענו בו בהתחלה זה ביג פינג העניין של הקמת הארנה. אני חושב באמת שאם הולכים להקים שם אולם, ואולם רב תכליתי וכאלה, הוא צריך להיות של אלפי מושבים, ואני אסביר לך מדוע. הוא יהיה בין 3,000-4,000. אז אני אומר, אני אסביר לך מדוע, כי אני מאוד הייתי רוצה לראות את נבחרת ישראל משחקת שם. בהחלט. אוקיי, ביום מן הימים. בהחלט. וואו, זה גדול. ישראל עם 4,000 איש באזור הזה, זה מטורף. זה סגירת מעגל אפילו. אני לא יודע אם סגירת מעגל או פתיחה. כן, כן, אחרי מה שעברנו, כן. אמירה בשם התושבים, בשם כל זה, יש משבר גדול בדרום, אבל רק שזה יקרה. אתה יודע, לא שאני משווה בין ה... אתה יודע, זו טרגדיה עצומה, ואנחנו נזכור את זה לאורך כל חיינו, וגם נכדינו וכן הלאה וכן הלאה, אבל... שאנחנו היינו במליפות אירופה עם נבחרת ישראל בפולין. זה גם סוג של ניצחון. כן. אתה יודע, נכון? אנחנו, זוכרת, נכון? הלכנו לאושוויץ, ואתה יודע, אתה לובש חולצה של נבחרת ישראל, ואתה מייצג את המדינה של אלה שרצו להקביל אותה. ונוסעים גם, ונוסעים גם למחנות ההשמדה. וזה אוקיי. קנה לגבי גרמניה, רוני. מחנות ההשמדה, אני זוכר שנסעתי עוד שמשקל הפרדון היה ב... בנבחרת, ובאמת לא היה אחד שנשאר שם יבש. נכון. וחשוב מאוד יותר... שזה יקרה גם בעוטף עזה, אבל בוא נראה מה קורה. אז זהו, אז בהקשר לזה רק משפט אחרון, כן. יש אווירה של סוף. באמת הקבוצה הזו, כמו שאמרתי מקודם, היא הרבה מעבר לספורט. נכון. היא כמובן שהיא רוצה להתחרות בספורט, והיא רוצה להגיע גבוה, גם אנשים, אנשים שמתעסקים בזה, אנשים שלא יודעים להפסיד, אבל היא מעבר לזה. היא מעבר לזה, וזה הרבה עניין של תקומה. אני רוצה משפט... ליאור, לא, ליאור, סיימנו? אוקיי. תצליחו רק. תצליחו, זה ממש יופי, הצלחת המדינה כולה. יופי, יופי שהצטרפת. זה בדיוק מה שאתם אומרים עכשיו, אתה יודע, יש קבוצות ששונים, ואלה שונים את אלה. בדיוק. אני חושב שחיבה לקבוצה כזאת תהיה לכולם. על הכיפק. תודה, ליאור. תודה, ליאור. אנחנו עכשיו עם חנוך בודין, ספורטאי פרלימפי לשעבר, גם אלוף פרלימפי. שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב, לא שומחה. הסתיימו המשחקים מהפרלימפים, 10 מדליות למשלחת הפרלימפית שמנתה 27 ספורטאים, שהביאו הרבה כבוד למדינה. עמיד הדאון עם 4 מדליות, 2 מהן זהב. היום כמובן שיש לנו מדליה של גיא ססון בטניס, ושל מורן סמואל מדליית ארד, ומורן סמואל... בחתירה עם מדליית זהב, וגם הזוג סלח ושחר שבאמת הפתיעו את כולנו עם מדליית ארד. באמת יופי של הופעה, וכמובן אסף יסור, אלוף פרלימפי מדהים, ונבחרת הכדור שער עם מדליית כסף, גם זה מדהים. והיום בבוקר באמת התרגשתי בשביל תליה אילת בגמר הקייקים, לא האמנתי שהיא תעשה את זה. אני ראיתי את כל המקצים שלה מהמוקדמות, ובאמת היא בזמן טוב 57 שניות מלי 74 מאיות, אז התוצאה הטובה שלה בתחרויות במקצה, בפעם השלישית שהיא חתרה במים, והיא שיחקה אותה מקום שישי, מקום שישי, עלתה לגמר מקום שישי, ירדה מדקה בחצי הגמר, מקום שישי, שווה למקום שהיא השיגה באליפות העולם, ובאמת אני אומר שפו. עכשיו תגיד אתה. מה, אני באמת, אני מתרגש כל פעם מחדש עם כל מדליה כזאת, בטח עם אסף יסור ועמי דדון, שאני חלק מהמציאות שלהם כבר מאז שהם היו ילדים, ו... הקפיצה הזאת של מורן לזהב אחרי כמה משחקים, ובאמת החתירה שהצליחו להיכנס ולראות שיש התקדמות, אבל עדיין אני חושב שאם אנחנו מסתכלים על הגילאים, החבר'ה האלה לא נהיים יותר צעירים, אנחנו חייבים להשקיע הרבה יותר במציאת צעירים שהם קיימים, הם נמצאים, לכן זה חלק מזה, חנוך, בעבודה שלכם. חנוך, אנחנו כן. מדברים על להשקיע
עכשיו, אני שמעתי את מוץ מטלון, ואני ביררתי את כל העניינים. אתה יודע, בהכנות המשלחת הפרלימפית, הסתכמו במעל 4.5 מיליון שקל. מדינת ישראל השתתפה באירוע בהכנות ב-440,000. שאר הכסף הגיע מתמיכה של, אתה בטח יודע, מתמיכה של אלה שיכולים לתרום וגם מעוניינים בעילום שמם. ואני פשוט מזועזע מזה. אנחנו מדברים עכשיו על הרחבת משלחת לקראת לוס אנג'לס 28. איך באמת, עכשיו מצטרפים למשפחת הנכים, כל פצועי צהל במלחמה הזאת שעדיין לא נגמרה. וחלק מהם יכולים ורוצים להיות ספורטאים פרלימפיים. איך בדיוק? איך אם לא מתכוונים לתמוך בהם? איך הממשלה באמת מתנערת מהם? העיקר הם אומרים, לוחמנו גיבורים, אחינו, אחדות, אחים אנחנו, אבל זה מגיע לארנק, פתאום אין אחים ואין כלום. אתה יודע, זה גם החוכמה בדיעבד שקופצים על, על הפודיום כשזוכים, ובאמת הפרסים הם מאוד מרשימים, אבל יש דרך ארוכה כדי להגיע לשם. וזה גם תפקיד שלנו, כמי ש... גם אנשי התקשורת וגם מי שתומך מבחוץ, חייבים לקחת את זה לפרויקט של לא רק לוס אנג'לס, אנחנו רוצים לדבר על 2032, ואנחנו צריכים להבין, הספורט הפרלימפי הוא מייצג את ישראל, תפסיקו כבר להבדיל, תפסיקו כבר לשאול את השאלה, למה הספורט הפרלימפי, הוא מייצג את ישראל, הוא מייצג את ישראל הרבה יותר מהממשלה שלה, אוקיי? כולל נכון. ראש הממשלה שלה, וכל השגרירים, וכל המאחרים שהצטרפו לייצוג. אין ייצוג יותר טוב. נכון, ואני רוצה להגיד לך, אני באמת, אני חלק מהספורט הזה מ-1984 ועד היום. הכבוד, המעמד של ישראל בעולם, אתם, הוא הרבה יותר החלטי וגבוה ומרשים בחול מאשר בישראל. את הספורטאים שלנו לא מכירים ממש, צריך להכניס אותם לפרסומות, צריך להביא אותם שישדרו דברים בריאים, ודברים של הישגים, ולא דברים של, לא תרופות. אני רוצה אבל קודם כל שיתנו את התשתית, גם האנושית וגם האימונית, וגם הציודית, אתה יודע אם אנחנו מדברים על קייקים, על צירות, על קנו, מתקנים, לא כל דבר שנשתמש בבתי הלוחם, בספיבק, אתה יודע, נכון. במתקן, בבריכה, בקריות, כל הדברים האלה. חייבים להקים יותר. אם רוצים להגדיל את המלאי, אתה כנכה צהל יודע, אתה איבדת יד בלבנון, אנחנו בני אותו גיל, ואתה יודע שאם אין אמצעי טוב יותר לשיקום של נכי צהל, והוא בכלל נכים, כולל ילדים, מאשר ספורט, אין. עכשיו, לא אני קובע את זה. רופאים ומדענים קובעים את זה, נכון. אני סתם טומטום. אני אגיד שלושה דברים בקצרה. מחקרים הוכיחו בלי שום ספק שבעלי מוגבלויות, אנשים עם מוגבלויות עוסקים בפעילות גופנית הרבה יותר מאנשים רגילים. זה אחד. שתיים, יש לנו את יעקב בנינסון, שעשה נפלאות עם צעירים בענף השחייה. יעקב בנינסון חייב לקפוץ מדרגה, לקבל במה ולקבל נכון. את כל העזרה הממלכתית האפשרית על מנת לבנות את הקבוצות הבאות. והדבר השלישי, חברים, אנחנו מייצגים את מדינת ישראל, לא אף אחד אחר. אנחנו, נכון, אנחנו מייצגים קודם את עצמנו, אבל אנחנו באים עם הדגל הזה ועם המשמעות האדירה הזאת בעולם. תפסיקו להזניח את הספורט הפרלימפי. אז אני, על העניין הזה אני רוצה להגיד לך משהו. יש שתי אולימפיאדות צמודות, האולימפיאדה ומיד אחרי זה האולימפיאדה של הפרלימפים, ושומעים מהדברים שלך שכואב לך שאתם לא מקבלים את אותו יחס כמו האולימפיאדה הרגילה, אני שלם ממה שאתה אומר ב-100%. מה שאני אומר, בגלל שאנחנו מדברים על תחרות שהיא פעם בארבע שנים, אם אני שואל אותך, לוקח אבל יש תחרויות כל הזמן, זה מה שאני הזמן. לא, אני רוצה, זאת השאלה שאני רוצה לשאול אותך. הספורט הכי פופולרי בעולם הוא כדורגל, אליו יבואו הכי הרבה אנשים. אני שואל אותך, אני לוקח אותך לוועדה ואני אומר לך, תבוא, תגיד לי, תן לי תוכנית, איך אנשים במדינת ישראל יבואו לצפות באנשים הנהדרים האלה שהם זוכים במדליה. כפי שהם צאו בהם עכשיו, תקשיב, אני לא מדבר על תחרויות בארץ כי זה לא יקרה, אני מכיר את הציבור, אבל... אבל הוא מדבר על הארץ גם. לא, הוא מדבר על תשתית בארץ וכניסה לשיווק ודברים כאלה. בינלאומיות. זה משהו אחד, אבל יש תחרויות בינלאומיות. כל אליפות שיש, יש אחריה אליפות פרלימפית, כן? אם זה אליפות יבשת,
אם זו אליפות עולם, בכל איך אתה מביא את הקהל למגרשים האלה? זה בחול, לא פה. לא, אני רוצה ללוות שחקן פרלימפי. בבריכה, אני רוצה לראות אותם בבריכה. אז תעקוב אחר בבריכה. כמה, למה לאליפות ישראל אולימפית מישהו מגיע חוץ ומשפחות? אבל זה מה ששאלתי את חנוך. אבל אני אגיד לכם. בבקשה. אני אגיד לכם איך. תראו, אני, רון, אתה הזכרת את הגיל. תגיד, מי ידע על הג'ודו בכלל? עד שלא התחילו לשדר אותו בכמות מסחרית בערוצי הספורט שלנו. מאז 92. נכון, מי הכיר את הג'ודו? פתאום כולנו שולטים, אנחנו יודעים מה זה איפון, אנחנו יודעים כל דבר, מה זה כרטיס צהוב, אנחנו שולטים בכל מה שקורה. הביאו את זה לקהל. ודבר שני, תשתמשו בספורטאים האלה לפרסומות, להופעות טלוויזיוניות, לתקשורת, לכל דבר שיש כמוצר בריא. בריא, הישגי, שדוחף את המדינה למקומות הכי טובים שיש, ואני יכול להגיד לכם עובדתית, ילדים מתחברים וקופצים עם זה קדימה, לוקחים את זה ואומרים, אם זה, אם הוא יכול, אני יכול הרבה יותר. וזה חשוב, זה חשוב כאשר מדובר על קהילת הנכים בישראל, ילדים שלרוע מזלם נולדו עם תופעות שיותירו אותם באמת מוגבלים לשארית חייהם. הספורט, מקרים כמו אחים מליאר, עמי דדאון, אוקיי? דברים כאלה, אתה יודע, באמת הם השראה למיליונים, למיליונים. נכון. אתה ראית איך דדאון שר את התקווה? הוא לא שר אותה, הוא צווח אותה. ואסף ישו. אני אמרתי את זה, אני הייתי בקהל וצווחתי יחד איתו. הצרפתים שם כמעט קפצו עליי כולם. כן. אתה יודע, לא חסר שם אנטישמים, אבל אין מה לעשות. תראו, קחו את עמי, באמת את עמי ואת אריאל מליאר ואת מרק. לאן הם היו מגיעים ללא הספורט הזה? מה היה קורה איתם? איפה הם היו נמצאים? היו שם. והיום, תראו. תראו מה הם. הם גדולים. גדולים מהחיים. וכמו שאמרת, רון, הם השראה לבריאות, לדבר טוב וחיובי. לשיקום קודם כל. לשיקום אנחנו מדברים פה. אנחנו מדברים פה, למשל, אם אני לוקח את פצועי צהל עכשיו, שזה אלפים. אוקיי? נכון. חבר'ה צעירים ברובם המכריע. אתה מבין? זו האופציה שלהם. אתה מכיר את זה מעצמך. ראינו נכון. את זה גם באמת עם נכי צהל אחרים. אבל תשמע, צריך להתחיל עם משהו. חנוך, המון תודה, עוד נשתמע. תודה לכם ובהצלחה בהמשך לכולם. הלוואי. אנחנו רוצים לשמוע על הדיון המשמעתי שמתקיים בהפועל תל אביב, בעניין שחקניות קבוצת הנשים של המועדון, שבאמת היה להם קשה לשחק 90 דקות, היה להם חתונה בדרך. אנחנו עכשיו עם ניר אלון, ראש חטיבת הספורט בהסתדרות, שנכח בדיון. אהלן, ניר. ערב טוב לכם. נו, מה החליטו? עדיין לא החליטו, אבל ברור שאירוע כזה לא יכול לקרות. כן. אין מצב שזה יקרה בכדורגל, בכדורגל מקצועני בכלל, בספורט. ויהיה פה סוג של לקיחת אחריות גם של ההנהלה, גם של השחקניות. עדיין לא עלו הדברים על הכתב, אבל זה ברור לכולם ש... מה זה לקיחת אחריות? הם ימשיכו במועדון או לא ימשיכו במועדון? שום דבר עוד לא הוחלט. ממש תפסתם אותי ממש... מה דרישת הנהלת המועדון? הנהלת המועדון גם מבינה שהייתה פה טעות מאוד קשה גם מבחינתם. היה פה שורה של מכתבים. מה זה מבחינתם? לא, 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 אני לא מבין דברים האלה. מי אישר להם ללכת לחתונה באמצע המשחק? גם המאמן וגם היועץ המקצועי וגם מי ש... ומה, והם רצו להישאר עם תשע שחקניות שיחטפו 6-0? תשמע, לא, אני שומע. הכל סחור סחור. אני רוצה להבין את הנקודה הזו. הנקודה הזו היא שהשחקניות בסופו של דבר תיאמו את הכל מראש, היו חלקם צבועות, חלקם התכוננו למשחק ליגה שאמור להיות עכשיו נגד קטמון ביום חמישי. היה פה שיקול דעת, לא נכון, שיקול דעת מוטה, ומפה צריך... ייתכן שספרה יסגור את הסקציה הזאת, כי זה באמת רק מביך ומשפיל ונגד כל מה שנקרא ספורט מקצועני? זה נראה כמו, אתה יודע, משחק בשכונה 4-4. תשמע... בוא נגיד ככה שהפועל תל אביב בכדורגל נשים זה פעם ראשונה לדעתי אחרי 11 שנה שהם בליגת העל, ויש קבוצה בוגרת שמנוהלת גם הבוגרת. היא לא קבוצה בוגרת, היא לא קבוצה בוגרת, היא קבוצה ילדותית שנגועה בטפשת נפוצה. גם הגברים וגם הנשים נוהלים באותה הנהלה, אותו דובר, אותו
לו צוות מקצועי. תגיד לי, על מה אתה מדבר איתי? אתה מכיר בעוד ענף ספורט שקורא לעצמו מקצועני ומקצועי, ששחקנים הולכים לאירוע, או שחקניות, הולכות לאירוע, באמצע המשחק? אמרתי, פתחתי ואמרתי, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה, אתה בחטיבה, ראש החטיבה של השחקנים, והיושבת ראש היא קרין סנדל. אני שואל אותך, הכי הגיוני בעולם, האם יכול להיות מצב שהיא תמשיך להיות יושב ראש, לייצג שחקנים ושחקניות אחרי מה שהיא עשתה? אני שואל אותך, תהיה כן ואמיתי. אני כן ואמיתי, וכל, גם קרין בעצמה, והיא יודעת, שהיא צריכה גם לקחת את האחריות. מה זה אחריות? להתפטר, מה זה אחריות? כזה דבר ש... ניר, אתה מתחיל עם החרטה. אני שואל אותך, היא עוזבת את התפקיד, כן או לא? אז אני אומר לך שיהיה פה סוג של לקיחת אחריות, על מנת שמקרים כאלה לא יהיו עוד פעם. אין כזה דבר שיהיה... אני מדבר איתך כרגע על מסקנות אישיות, אתה מתחיל לדבר איתי מקרים, המקרים. היא לוקחת אחריות, אתה בתור ראש החטיבה, מבקש מנגה, גבירתי, די, מיצינו, פסיק, נקודה, הביתה. אנחנו באמצע האירוע הזה, ואנחנו עדיין לא... בוא, אתה לא מסוגל לענות תשובה אחת ישירה. ניר, מתי אתה אומר... רגע, שנייה, אני אעזור לך, תגיד רק אם אתה יכול כן או לא. האם לדעתך קרין סנדל צריכה להתפטר מתפקיד יושב ראש ארגון השחקנים? לאור מה שאני שמעתי היום, לא. מה הצחיק אותך? כשסכנית עולה לשחק די, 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 די. בסדר, אתם רק רוצים אש ודם. נכון, אתה צודק. מה קשור אש ודם? מתי היה דבר כזה ששחקנים עשו את האמצע? אם היא פצועה, אסור לה לעלות. ואם מאמן אלה אותה פצועה, צריך לסגור את הקבוצה. רגע. היית שחקן. די, מספיק, נו. כשאתה פצוע. פצוע. תקשיב, מי שפצוע לא עולה. מגיע מאמן. לא, תכף תגיד לי שהיא הקריבה את עצמה. ניר, תחזור לדיון. אלונקה, בסדר. הגענו לאלונקה. יש מיון. כן, אלונקה. לא, עזוב, ניר. היא לא יכולה לייצג מקצועני ומקצועניות. אז אני מרקוף, אתה תלמד את העובדות ותבין. אני רואה את העובדות. ניר. פרימו, תם הטקס, אין לי זמן. ניר, אם היא ממשיכה להיות יושבת ראש ארגון השחקנים, מבחינתי, לא קיים יותר הארגון, מבחינתי. גם ככה הארגון אינו קיים. ניר, תחזור לדיון, תסגרו את זה שם, חפצה מנצה. אני לא שמעתי אותך מדבר כל כך הרבה על כדורגל השין כמו בימים האחרונים. נכון, אתה רואה. בתור זה מעניין אתכם, אז אני אומר לך, תקשיב, זה מביך, משפיל. כן, איזה חיובי, מה חיובי פה? תתעסק עם חיובי קצת. הבנתי חיובי, אתה צודק. על הכיפק, ניר, תודה. תודה. אנחנו נוסעים עכשיו לצרפת, גיא ססון. מדליסט הארד מטורניר הטניס הפרלימפי. אהלן גיא, ערב טוב. אהלן. אתה מתכונן לטקס או שכבר עזבת את צרפת? לא, עזבתי את צרפת. בדרכך לארצות הברית. תכף נדבר על מה שחווית במשחק על מדליית הארד, אבל דבר איתי קודם על המשך תוכניותיך. כפי שדיברתי קודם עם חנוך בודין, אינך ילד, אתה בן 44, הטניסאי הבולט שלנו, גם אלוף רולאן גארוס, גם מדליסט הארד במשחקים הפרלימפיים. אתה ממשיך הלאה לקראת מאסטרס ואליפות אוסטרליה עוד מעט? כן, המאסטרס בנובמבר בהולנד, אני אתחיל להתכונן עוד מעט למשחקים האלה. יתאים את עצמי גם מבחינת מגרשים ופסיליטיז שעליהם ישחקו במאסטרס. ואת הגרנד סלאם באוסטרליה אני כן בטח מתכנן לעשות. וזהו, ואני משם אמשיך הלאה, נראה באיזה כושר אני נמצא, איך הגוף מחזיק. כל עוד הגוף מחזיק ואני אוכל להציג רמה גבוהה, ואני יכול להביא תוצאות, וגאווה להרבה אנשים, אז בטוח אני אמשיך. תשמע, קודם כל זה טוב. אתמול ראיתי אגב, איך זה נקרא, בהרמת כוח. אתה מבין, או הפרס בנץ' או כל הדברים האלה, אתה יודע, שבאמת ראיתי ספורטאי מצרי, בן 55, גיא, בן 55, שמתחרה עד 82 קילוגרם, מסידני עד אתמול. אתה יודע כמה אולימפיאדות זה? שמע, גם אצלנו בטניס יש כמה שחקנים שהם מאוד מבוגרים. נכון, יש אחד בן 53 שהוא אימפריה. כן.
צרפתי, אימפריה, כן. באמת, שחקן מדהים, אבל גם אצלו אני מניח שכל עוד הוא מצליח להציג את הרמה הגבוהה ולהתחרות ברמה הגבוהה ולתת פייט לכולם, אז הוא מתחרה. ברגע שאתה יודע, אנחנו לא נרגיש שאנחנו מסוגלים לספק את הסחורה, אז זה יהיה כבר אחרת. כן. המשחק נגד סם שרודר בחצי הגמר ההולנדי, מופיע לך עוד בחלומות? האמת שכן. האמת שכן. זה לא סוד ש... ועוד, אני ואתה דיברנו עוד לפני האולימפיאדה. כן. המטרה שלי והחלום שלי היה להביא את הזהב. נכון, להביא מדליה, אבל רציתי מאוד את הזהב. הרגשתי שאני מוכן ומסוגל, למרות שעדיין יש לי שני מתחרים מאוד מאוד דומיננטיים. אבל הרגשתי שאני מוכן לזה ומאוד מאוד רציתי. ואיפשהו בחצי גמר נגד סם, שהוא המדורג ראשון בעולם, המשחק התחיל טוב, עבד הכל לפי התוכנית, הלך לכיוון שלי בגדול אפילו. ואיפשהו שם זה התפספס לי במהלך הדרך, והוא הצליח להפוך לי את המשחק ולנצח אותו. כן, איפשהו אני מאוכזב מזה, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, כמו שזה נגמר בסוף עם המדליית הרד, שהייתי על סף לאבד גם אותה, ואז הכל התהפך בבת אחת, והצלחתי לקחת את המשחק הזה, זה היה כמו איזשהו סוג של סרט אמריקאי טוב כזה, עם happy end, ואני שמח שזה נגמר כמו שזה נגמר, ואז זה נתן לי תחושה מאוד טובה. שמחתי גם בשבילך. צפיתי הרי בכל שלושת המשחקים שלך, שמחתי גם בשבילך, באמת נתת יופי של הופעה, ובאמת אני מקווה שתמשיך, זה גם לא קל, אתה בגלל עבודתה של אשתך חי בארצות הברית, אשתך רופאה, ואתה על הקו כל הזמן, אירופה, ארצות הברית, לא קל, ועוד מעט גם אוסטרליה, אז רק שבאמת תחליט נכון. אני ללא ספק רוצה להמשיך, גם המשפחה, הילדים, גם הם רוצים שאני אמשיך, כנראה שזה מה שיהיה, ועוד פעם, אני רק רוצה להמשיך לתת הופעות טובות ולהיות בכושר טוב, ושהגוף לא יאותת לי אחרת, וכל עוד זה קורה, אני ממשיך לכל הכוח. אני מקווה שגם היה ותפרוש מתישהו במהלך המחזור האולימפי הזה, שהוא כמובן 4 שנים, שתהיה מעורב בלמצוא את הגייס אסון הבא. כי באמת צריכים את הייצוג הזה על משטחי הטניס, גם בקליפורניה, בעוד 4 שנים. תודה על מה שעשית. תודה לכם. באמת תודה שאתם נותנים את הבמה הזאת לטניס הפרלימפי. כן. ואני באמת מקווה שהרבה מהאנשים ששומעים אותנו עכשיו, שיש להם פוטנציאל להגיע ולשחק איתנו ולהיות אחד מאיתנו, יבחרו להגיע. אז תודה לכם. בכיף. תודה לך. גיא, המון תודה. ספורט, בקיצור. הפודקאסטים של 103 FM.